בוקר טוב, חודש טוב. אנחנו קצת לומדים ביחד על העניין הגדול של פסח, של ליל הסדר, של ההגדה של פסח. ואחד הדברים שמופיעים בהגדה, ויש בהם סוג מסוים של מורכבות, ותמיד מורכבות היא כמעט סתירה. המושג, שלום הרב דני, אולי אתה תיתן את השיעור? טוב. בין המושג ארבעה בנים דיברה תורה, לבין ההבדל ביניהם. זאת אומרת, זה שאני בגאוותי חושב שכמובן אחד הבנים החכמים זה אני, זה קלקול אחד. הקלקול השני, אני חושב שאתה זה הבן הרשע. זה קלקול שני. אבל גם בגאוותי, אני לא יכול להתעלם מכך שקראו לך גם בן. ולי, בסך הכל איך קראו? בן. מילא אם היו קוראים לי דתי, תורני, חרדי, לאומי, מני שמאלני שפוי, לא יודע, כיד השם הטובה עלינו היום בקטלוגים ההולכים ומתפרטים. אבל לא כך כתוב. כנגד ארבעה בנים, דיבר תורה. והרמב״ם אומר, בהלכות צדקה, על דרך אותו עיקרון, שאם התורה אמרה, בנים אתם לשם אלוקיכם, שיכול להיות שזה הסיבה, זאת הסיבה שבגללה אנחנו אומרים, כנגד ארבעה בנים דברה תורה, אז זה אומר שאנחנו גם אחים. כי אם אנחנו בנים כולנו של השם, אז אנחנו בעצם גם אחים. אז תחשבו, כנגד ארבעה בנים דברה תורה, זה אומר גם כנגד ארבעה אחים דברה תורה. אז זה, יש פה משהו מורכב, שהוא מצד אחד יוצר או מברר או מחדד הבדלים בין אנשים, בין אופיים, בין דעות, בין התנהגויות, בצורה חדה, ומצד שני שומר או אמור יותר מדויק לשמור כל הזמן על נקודת החיבור, נקודת האחווה, נקודת הקשר, נקודת ההשלמה בין האנשים ולא החידוד והנובע ממנו לפעמים הפיצול. אז אולי דווקא לתקוף את סוגיית הבן החכם. שם התורה, זה מופיע פה בצד ימין, בפסקה אחת, מתחת לפסקאות של ספר שמות, יש שתי פסקאות שהן בלי, לא כתוב מאיפה הן. אז הראשונה בהן, שמתחילה בפסוק כף, במילים כי ישאלך, זה ספר דברים, פרק ו', אחרי מעמד הר סיני ואחרי קריאת שמע, שמע ישראל, מגיעים הפסוקים האלה. ומה שמתחיל בשמור את חודש האביב, זה דברים תת זין. זה שתי פסקאות שונות, והן לא בספר שמות, הן בספר דברים. כי שלחה בנך מחר לאמור. מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקנו אתכם? הבן החכם מתאפיין בסעיף הראשון, הנקרא שאלה. כמעט רציתי להגיד, הבן הראשון חוזר בשאלה. המילה הזאת הפכה בדור שלנו למשהו שיפוטי חיצוני, שדווקא מבטא ריחוק, מבטא איזה מעבר ממחנה של מי שנקרא דתיים למחנה שנקרא לא דתי. איך התגגלנו למושג שאלה? לפני שהמצאנו את המילה דתי, שזה על פי, אני יודע מה, 6-7 מצוות, מקסימום. אנחנו מתכוונים פסח, יש הרבה מאוד דתיים שמקפידים על מצה. מאיפה היא? ניקוי שלה. המים שלנו. מאדרי, משעת קצירה, שמורה. ואני לא קונה במצות יהודה, אני קונה במצות ירושלמי בשביל יהודה. זו אותו בית חרושת. זה אותו צוות, זה הכל אותו דבר, אבל המעטפה מרגיעה אותי. וזה דבר מאוד מפותח בהכנת המצות. לכל הדעות, בחינת מקורות בזוהר, מקורות בגמרא, ראשונים ואחרונים, לא בחינת טעמי מצוות, כי אנחנו לא דורשים טעמי מצוות, אבל בחינת מה המצווה יכולה להשפיע עלינו. כלומר, לא בבירור האם אני יכול להבין למה יש מצווה כזאת, אלא בשאלה איך המצווה משפיעה עליי, אז ברור לאורך כל הדורות שהנושא, אחד הנושאים הכי בסיסיים בסוגיית המצה, תודה רבה,
בתוך העמים. אני חושב שהרב דני מבין. אחד הנושאים הבסיסיים זה חומרת הגאווה. חומרת הגאווה, המצה זה דבר פשוט, קמח, מים, 18 דקות. אין שמרים, אין התנפחות, אין 80 סוגים של לחם, איטלקי, צרפתי, טורקי, יש מצה סוג אחד בלבד. ענווה, פשטות. אדם שהוא, בוא ניקח את המקרה החמור, אוכל חמץ בפסח, בוודאי לא יקרה דתי. וגם אדם שקונה איפה שמתרשלים באפיית מצות. זה לא נראה כפדל מצות. אבל אדם שאוכל מצות למהדרין, שבאמת נעשו בקשרות מוקפדת מאוד, אבל הוא בעל גאווה. במיוחד בפסח, שיש הזדמנות להיות בעל גאווה, כי אני לא אוכל אצלך, כי אתה בהכשר הזה ואני בהכשר הזה, כל מיני דברים שהם עלולים לגרום לאדם כמוני גאווה. אני לא מדבר על אף אחד לכם, מדבר על החולשות שלי, עלולים לגרום לי לגאווה. אני נקרא אדם דתי. אדם גאוותן נקרא אדם דתי. זאת אומרת שהמילה הזאת דתי, היא נוגעת לתחום מסוים מאוד בחיים. אני מונה 7-8 מצוות ותו לא. וכל השאר לא ברור מה קורה איתם. עכשיו, גם חשוב מאוד לבני אדם הרי לדעת מי אני ומי אתה. אז אם אני דתי, אתה לא דתי. מה זה אומר? שאותם 7-8 מצוות שאני מקיים, אתה לא מקיים. אלא מה? יכול להיות ששבע מצוות אחרות, אתה מקיים ואני לא מקיים. זה הרי יכול להיות. במיוחד בדוגמאות שהבאתי. לא, אתה אומר, אני מאמין באלוקים. אתה לא מאמין באלוקים. אתה לא בוחן כליות ולב. בשתי נקודות. א', שאדם אומר על עצמו, אני מאמין, אז הלוואי. זה לא דבר פשוט. דבר שני, להגיד על השני שהוא לא מאמין, לא יודע מי יכול לעשות את זה. עכשיו הרב דני, אולי כן אתה תהיה נותן שיעור. תודה רבה רבנו האהוב, יעבדוך האמין. עכשיו, הדור הזה, בערך 100 שנה, 200 שנה, אני לא יודע, ממתי הגיעה המילה הזאת דתי לאוויר צונן שהגיע למזרח התיכון, לא יודע ממתי זה, זה לא מילה שמופיעה בתנך, לא במשנה, לא בגמרא, לא במדרשים, לא יודע מאיפה המציאו את זה. אז כיוון שיש דתי ויש לא דתי, אז יש גם דבר שלישי, יש דינמיקה בדור הזה. מה יהיה אם אני נסעתי בשבת והחלטתי לא לנסוע בשבת? או כשרות. אז יש תואר נחשף, שהיום אדם זוכה לו ביומיים, והוא נקרא בעל תשובה. אני נסעתי בשבת, ועכשיו אני החליט לא לנסוע בשבת, אני נקרא בעל תשובה. אף אחד לא יודע מכם איך אני מתנהג לאשתי, ואיך אני מתנהג לילדיי. יכול להיות שמעד שאני, מה שמכונה חוזר בתשובה, אני מתנהג אליהם יותר גרוע, ואני לא מדבר על תיאוריות. זה לא תיאוריות. ויש לא מעט אנשים שמבינים שהם צריכים לעשות תשובה על תשובתם. יש תופעה כזאת היום. היא עוד לא משודרת בערוץ אחד. אבל יש תופעה כזאת. אנשים מבינים שהם נכנסו לפינה מסוימת, והזניחו פינות אחרות, וכתוצאה מזה גם המושג תשובה, הוא נתפס או עלול להתאפס בצורה מעוותת. ואז הגיעה עבירה ערבית. כי זה שכר עבירה עבירה. יש גם דינמיקה הפוכה. אנשים שהיו במחנה הנקרא דתי, ועברו למחנה, נקרא לא דתי, וגם זה עדיף שזה יהיה מילה, וכבר עדיף שזה יהיה סימטרי, אז אם זה תשובה, אז המילה היא, שאלה, מזה נוצר המושג, חוזר בשאלה, נו, כי היא שלך, מה אתה אומר? אז דבר ראשון בליל הסדר, להחליט שאני לא מוכן יותר להשתעבד לקטלוגים חיצוניים. אתם יודעים איזה חירות זאת? איזה יציאה ממצרים זאת? בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. זה פה במשנה בפסחים. אז הביטוי הראשון אצל חכם זה שהוא שואל. אין אפשרות להבין בלי לשאול. מדוע? בשותכם, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מדורות. כיוון שאנחנו בכיתת האמונה המתחדשת של המכון, אז מי שרוצה לשתות, יש פינה חמה למעלה. קומה שנייה, אז מה שואל? מה השאלה? למה השאלה היא כל כך משמעותית? אומר הרמב״ם בלכות תלמוד תורה, זה עוד לא הלכות של מסגרות תלמוד תורה, זה הלכות של מצוות הלימוד. שם בפרק רביעי אומר הרמב״ם שתי הלכות. הלכה רביעית אומר הרמב״ם ש
אדם שמלמד, והתלמידים לא הבינו, והם שואלים, אומר, הרמב״ם לא יקפיד עליהם, אלא יחזור וישנה עד שיבינו את עומק העניין. מה קורה, אומר הרמב״ם, אם הרבנים הם לא מלאכים, רק כמלאכים, והם כועסים? הרב כועס עליי. אני צריך להגיד לו, רבנו, דעתי קצרה. היום אני מסוגל להגיד דעתך קצרה, אבל נגיד במקור של הרמב״ם, דעתי, התלמיד אומר, אני דעתי קצרה. דעתי חס עליי, אני רוצה לברר. בסדר? זה הלכה ד'. הלכה היום, אומר הרמב״ם, יש עוד מצב שבו אדם לא ישאל. וזה עם חבריו. שהוא אומר, הם הבינו ואני לא הבנתי. אז אני לא נעים לי לשאול. מפריע לקצב, מוציא אותם מהריכוז וכו'. אומר הרמב״ם, אם מתבייש בדבר זה, וחלק מהאחרונים אומרים שזה מתייחס לשתי הלכות, כלומר, אם מתבייש בדבר זה שהוא לא שואל שאלות כי הוא מתבייש מרבו, או לא שואל שאלות כי הוא מתבייש מחבריו. אומר הרמב״ם, הגדרה כזאת, נמצא, נכנס ויוצא לבית המדרש, ולא למד כלום. זה הגדרה חריפה. אז אולי קודם כל נסדר את העסק במובן שיכול להיות שהרמב״ם מתחשב גם באנשים שנגיד בזמן השיעור זה באמת לא כל כך נעים להם, אבל לפחות לפני השיעור או אחרי השיעור או למחרת הם שואלים, כי שם כבר אין תירוצים ונימוקים שלא נעים לי וכו'. מעבר להערה המסגרתית הזאת, באופן מהותי, למה הרמב״ם אומר נמצא ונכנס ויוצא לבית המדרש ולא למד כלום? כי פעולת הלימוד יש בה לעולם שני מישורים. וערבוב היחס ביניהם גורם נזקים נוראיים. נתחיל במישור הפשוט, הגלוי, המיידי, המעשי. זה פעולת החשיבה והשינון כלפי האותיות. כלומר, כלפי החומר של הלימוד במובן החיצוני. עכשיו, נגיד לשם הדוגמה, אדם למד שמצה קשורה לענווה וחמץ קשור לגאווה. אם הוא לא שואל, שוב, לא חייב להיות שואל דווקא בשיעור, יכול להיות שאחריו, יכול להיות שלפניו. אני לא חוזר יותר על ההערה המסגרתית הזאת, כדי לא להכביד עלינו. אבל אם הוא לא שואל בכלל, אז אחת משניים. יכול להיות שבשעה שהוא שמע את ההבחנה הזאת, הוא כבר הבין אותה. למה? כי הוא בא לענווה. אז הוא לא למד כלום. כי הרי באמת, הוא לא בא לענווה. יש לו הרבה מה לתקן עוד. אז הוא חייב לשאול. הוא לא בדיוק חייב, זה יהיה טבעי לו לשאול. אז אחת משתיים, או שהוא חושב בדמיונו שהוא כבר מבין, וזה לא נכון, או, לא פחות גרוע מזה, הוא חושב שהוא לא יכול להבין. היום יש הרבה הרבה סגנונות מחשבתיים כאלה. שאדם קורא בספר, או לומד, או שומע שיעור, ואומר, חבר'ה, זה לא בשבילי. ומתייאש. ואז הוא פונה לפתרונות רוחניים זמינים. כמו סוג כזה של כספומט. אתה מכניס כרטיס, מקבל 100 שקל, שלום על ישראל. ככה ברוחניות. ואז אדם מאבד את היכולת להעמיק, את היכולת לברר. ולכן נמצא ונכנס ליוצא לבית המדרש, ולא למד כלום. כי פעולת הלמידה היא לא הפעולה החיצונית בלבד. אלא יש עוד מישור. היא פעולת המפגש של התוכן עם הנפש. מה קרה לי בעקבות המפגש? מה הייתי צריך לשנות? האם אני משנה? למה אני לא משנה? תסיסה פנימית בנשמה. ולימוד שאיננו עושה תסיסה פנימית לא נקרא לימוד. ברכתנו בברכת התורה, לעסוק בדברי תורה. מה זה? אמנם היום אחד הדברים החשובים בשפתו של האדם המודרני, בתרבותו, בסדר עדיפויותיו, זה עסקים, או המילה היותר מודרנית, מנהל עסקים. כל אחד הוא יהיה מנהל של האחרים. אז במובן הזה, מה הפירוש לעסוק בדברי תורה? מה הכוונה התורה היא כמו עסק? מה רוצים שנבין את חשיבות התורה? לא ברור. אומר המהר"ל, בשעה שאדם לומד, הוא פועל שתי פעולות.
הפעולה הנגלית היא פעולת השכל המברר את האותיות. ולא משנה באיזה תחום, אם זה שבת, או דיני ממונות, או ענייני משפחה, או הלכות חיי יום-יום. אבל יש עוד פעולה. והפעולה הזאת היא פעולת אלוקים הנותן את התורה ברגע מסוים אליך, בתוכך. מה זה מתעסק בשבת? בהלכות שבת מצאנו כמה הגדרות. יש מלאכת מחשבת, דבר שלא מתכוון. יש מלאכה שאינה צריכה לגופה ויש מתעסק. מתעסק זה הדרגה הכי קלה, היא יותר קלה משוגג. למשל, מתכוון לחתוך, להרים את התלוש. כלומר, אדם רואה שיבולת על הרצפה. והוא חושב שהיא מנותקת ממקור חיותה, הוא פשוט רוצה להרים אותה. פעולת הרמה או פעולת הגבהה בשבת מותרת. מה מתברר לו כשהוא הרים? שהיא מחוברת. וכיוון שהיא מחוברת, מה הוא עשה בעצם? קצר, תלש. ניתק אותה ממקור חיותה, שזה אב מלאכה בשבת. בפועל הוא לא נקרא שוגג. שוגג זה לעשות פעולה אסורה, ולא לדעת שהיא אסורה, או לא לדעת שהיום שבת. ומתעסק זה בכלל לא לעשות פעולה אסורה, מבחינתך הרמת את התלוש. זה שהתברר תוך כדי תנועה שאתה בעצם פעלת פעולה בשבת, זה לא היה חלק ממך. אתה בתודעתך, ברצונך, בכוונתך, לא פעלת את הפעולה הזאת. זה נקרא מתעסק. אנחנו מתעסקים בלימוד. כלומר, פועלים פעולה א', ובאמת עיקר הפעולה היא פעולה ב', לא א'. כלומר, עיקר הפעולה היא הפעולה האלוקית החלה בתוך הנפש. והיא נעשית על ידי פעולת הלימוד. ולכן ניסיתי להבין את דברי הרמב״ם בכיוון הזה, שאם האדם לא שואל שאלות, הוא לא מברר איפה הנפש שלו עומדת ביחס ללימוד, זאת אומרת שכל המהלך הנפשי הפנימי הזה לא חל בו, לא נמצא בתוכו. אולי ניתן דוגמה חריפה. ועקבות הדוגמה החריפה גם איזושהי נקודה למחשבה. כשעם ישראל נמצא לפני הים, ומצד שני המצרים, התחושה נוראה של חוסר אונים, צועקים אל השם, שזה טבעי. אבל יש שם עוד תופעה. הם אומרים למשה, תשמע, נגיד לך את האמת, זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים. מה דיברתם? חדל ממנו ונעבדה את מצרים. איפה דיברתם כזה דבר? זה פסוק שמופיע בפרק י' ד', תבדחו את כל 14 הפרקים מספר שמות פרק א', לא כתוב שם. הם לא אמרו אף פעם, חדל ממנו ונעבדה את מצרים. ומוסיף הכתוב, כי טוב לנו עבוד את מצרים, ממותנו במדבר. זאת אומרת, אם על פניו יש ברירה, או לצאת ממצרים ולהיות משוחררים, אבל להיכנס לסכנת חיים, או להישאר במצרים עבדים, אנחנו מעדיפים להישאר במצרים עבדים. איפה זה נאמר? אז בראשונים יש שני פירושים, שתי שיטות עיקריות, או סביב מה שהם הגיבו לפעם הראשונה שמשה ואהרון היו את פרעה, ואחר כך הידרדרו, או הכישלון של התחלת הגאולה, היה הכישלון, לא קרה כלום. ואז אמר הציבור למשה ואהרון, הבאשתם את רכנו לתת חרב בידם לאורגן. סימן שזה היה הדבר הכי חשוב להם, לחיות. הדבר השני, זה שכשמשה רבנו פורס את ארבע לשונות הגאולה, הצעתי, גאלתי ולקחתי והבאתי, החמישי זה והבאתי, הם, התגובה שלהם הייתה מקוצר רוח ומעבודה קשה. וכשאדם לא אכפת לו, לא מוכן לשמוע תוכנית של גאולה, זה אומר שהוא רוצה עכשיו לחיות. ועכשיו הוא רוצה שיפסיקו את הסבל. מה זה כל שלבי הגאולה, ועוד נגיע לארץ, וזה מסובך שם, לא מעניין אותי. כי אני רוצה משיח עכשיו, שיספק את רצוני. זה נקרא קוצר רוח. שואל אור החיים הקדוש, למה היה להם קוצר רוח? מה הסיבה? והוא מונה שתיים, פה בפסקה 10, באמצע למטה. בכבוד. השאלה איפה אתה שם את המילים יום יום.
כי את המשפט שאמרת, מצפה למשיח יום יום, אפשר להבין בשתי משמעויות. בכל יום מחכה לו, זה אפשרות אחת, ואז זה נפלא, כי זה משמעותי מאוד לחיים, האם האדם פועל כדי שיבוא משיח, והאם הוא מבין שנקודת החיים שלו זה לפעול כדי שיבוא משיח, זה חיובי מאוד, ועל השאלה הזאת ישאל האדם, במסגרת השאלות ביום הדין, האם ציפית לישועה? האם ציפית להתקיימות דברי הנביאים בימיך? זה ציר אחד. אבל אני יכול להגיד, מצפה שיבוא כל יום. אף על פי שיתמהמה עם כל זה, אחכה לו בכל יום שיבוא כל יום. מי אמר? הוא יכול לבוא היום. אבל למשל כתוב שאליהו הנביא לא יבוא בשבתות וימים טובים. לא יודע למה. אז יש כבר יום אחד בשבוע שהוא לא יבוא. יכול להיות עם כניסת השבת, כן. יכול להיות צאת השבת לפי רבן אותם, כן. או לפי ראשונים אחרים, אבל בשבת עצמה הוא לא יבוא. אל תכתיב לקדוש ברוך הוא. אל תהיה מתוסכל מזה שזה לא קרה היום. כן, תנסה מתוך הדברים הטובים, מתוך הקשיים, לברר מה תפקידך. לא סתם מתחיל בגנות ומסיים בשבח, כמו שרואים פה במשנה, בפרק עשירי ובפסחים, זה הציר המרכזי של התוכן של ליל הסדר. גם הגנות, גם האיסורים, גם הטלטלות, הן בונות. הן מבגרות את הנפש, הן מזכחות אותה. אבל אל תחיה ברמה כזאת של ציפייה, שאם זה לא קרה היום, אתה מתוסכל, אתה בועט בכל, או אתה מקטרג, שזה חולשה אנושית אחרת. אז למה היה קוצר רוח? במובן הזה, יצפו כל יום, אבל לא יצפו שכל יום הוא יבוא. אז למה קוצר רוח? ייקח זמן, יהיה תהליך. אומר אור חיים, פסקה 10. אולי. כי לצד שלא היו בני תורה, לא שמעו. הנה, מה שאמרנו קודם, לעסוק בדברי תורה. הם לא למדו. ולזה יקרה קוצר רוח, למה? כי התורה מרחבת ליבו של אדם. קודם כל, מה רוצים החיים שלהם? יש עוד דפים פה, לא? או, בכבוד. מה רוצים החיים שלהם? הרי עוד לא הייתה תורה, איך הם יהיו בני תורה? מתן תורה לכל הדעות היה אחרי יציאת מצרים. ופה אתה מדבר על תקופה ותופעה בתוך יציאת מצרים, בתוך העינוי. אז מה, מה, מה הפירוש להגיד לא היו בני תורה? שנית, אני אומר לכם על עצמי, ואני לא בטוח שאני יחידי. זה שאני נראה חזותית כמו בן תורה, זה מאוד לא אוטומטי שיהיה לי לב רחב. היום לחלק מהאנשים שלומדים תורה, יש להם קוצר רוח גדול. וגם בסוגיות של הגאולה. יש פה איזה ברור, לא מובן מה אור חיים אמר. מה זה התורה מרחבת ליבו של אדם? אחר כך, אומר אור חיים הקדוש עוד סיבה. למה קוצר רוח? למה שנתבשרו ישראל בשורת הגאולה. נתרחב לבבם ותחי נפשם ורוחם. כלשון הפסוק, בשורה טובה, תדשן עצם. או כלשון הפסוק בישעיהו, עצמותיכם כדשת יפרחנה, בשעה שמתבשרים על בניינה של ירושלים. או כשחזרו לשיעבוד, כשהיה כישלון שיחות הקרבה עם פרעו, הגם שלא היו משתעבדים על השיעור הרגיל ולמטה ממנו, אבל פי כן, תקצר רוח. התסכול מרסק את האדם. אמרו לו, או כלשון הורינו, הבטחתם לנו, הבטחתם לנו שלג, הבטחתם לנו גשם, הבטחתם לנו משיח, הבטחתם לנו שלום, כל אחד עם ההבטחות שהבטיחו לו, וכשלא מקיימים את ההבטחות, הוא כמובן אין דיון עליו, מה הוא עשה או לא עשה למען זה, אחרים הבטיחו לו, והוא היה צופה לראות אם הם קיימו, ולא קיימתם. תסכול מרסק. אפשר להבין. אבל מוסיף אור החיים עוד משפט. והמשכיל בטבעיות הרכבת האנושי. כלומר, מי שמבין בנפש האדם, ישכיל על דבר. מי שמבין בנפש האדם, הוא יכול להבין תסכול שמרסק. אז מה אמרת קודם אור החיים?
אמרת לפי שלא היו בני תורה. משמע, אם הם היו בני תורה, לא משנה אם אנחנו מבינים כרגע את הביטוי או לא, נחזור אליו עוד מעט בעזרת השם. אבל אם הם היו בני תורה, הם לא היו מתרסקים. עכשיו אתה אומר, משכיל על טבע הקרבת האנושי. ופה נקודה למחשבה, בעיקר לגבי התחומים. אבל גם הדמויות, כל אחת צריכה לשאול את עצמה, איפה היא עומדת בתחומים האלה. יש המון תחומים היום בעולם התרבותי והחברתי והאקדמי שעוסקים בנפש. פסיכולוגיה, פסיכיאטריה, עבודה סוציאלית, סוציולוגיה, מה עוד? קרימינולוגיה, ריפוי בעיסוק, ממש עולם מגוון. אני שואל את זה והייתי רוצה לצעוק את זה צעקה גדולה ומרה. איפה נמצאת התורה? האם מה שאומר לנו אור החיים הקדוש בפירוש השני, שבאמת לתורה אין מה להגיד בנפש, יש לה מה להגיד בשאלה אם אתה צריך במטבח כיור אחד או שניים, אבל איך תתגבר על יצר האכילה אין לה מה להגיד. יש לה מה להגיד בשאלה אם מותר לך לנסוע בשבת או אסור לך לנסוע בשבת, אבל אם אתה משתלט על כעסך או כעסך משתלט עליך, אין לה מה להגיד. באיזה מקום למדנו עם קבוצת מנהלים בהשתלמות, למדנו מידת הכעס, הביא ללימוד את הרמב״ם שמדבר על המושג של כעס במובן של עיבוד אשתונות, שזה עבודה זרה. כעבודה זרה, על פי הזוהר, וניסה לברר את היחס בין כעס לבין רוגז, כלומר, של משהו חינוכי שהוא כן הקפדה, אבל אין בו עיבוד אשתונות, למשהו שהוא עיבוד אשתונות וכמו עבודה זרה. בן אדם אחד מצביע, אחד המנהלים, אנשים שנראים חזותם תורני, דתית, כל הקטלוגים. אבל בילי, הוא אומר, לא אמר כך. בילי, אני אומר לו, שאלתי אותו מי, בדיוק כמו שאתם שואלים, בצדק, מי זה הבן, מה אתה רוצה בחיים שלי, מי בילי? אז הוא אומר לי, תשמע, לפניך היה פה פסיכולוג, ולימד אותנו שאין אפשרות להתגבר על הכעס. אז רגע, אני שואל אותו, תגיד לי, אתה אדם דתי? תורני? הרמב״ם מקובל עליך? אז מה שהרמב״ם אמר, הוא חיוור, ומה שבילי אמר, הוא האמת? לא מובן לי. עכשיו, אני נזהר, אני לא אומר שכל פסיכולוג הוא בילי, ולא כל סוציולוג הוא בילי. אז לכן הפרדתי קודם בין התחומים לבין האנשים. אבל שאלו אותי בכנס פסיכולוגים, האם אני מעדיף פסיכולוג דתי או לא? אמרתי להם, אני מעדיף פסיכולוג עם ענווה. אם הוא גם דתי, לא מזיק. זה הגדרה פנימית בנפש. למה ענווה כל כך חשובה? או, האם יש סתירה בין שני הפירושים של אור החיים הקדוש? ואני חושב שאם הייתי נציג הכפירה בדור הזה, אז באמת, כמו שזה נוהג, לא הייתי מסתבך עם הוכחות שהעולם קיים 5 מיליארד שנה. בכלל לא בכיוון הזה. הייתי רק אומר לאנשים, חבר'ה, בנפש אל תיתנו לתורה לטפל. זה הכל. וזה מצליח מאוד. ההבחנות האלה מצליחות. כי בצדק בדור שלנו אנשים מחפשים, יש להם הרבה בירורים נפשיים, נוקבים. אתה יכול לקבל היום אס-אמסים, אנשים שאתה לא מכיר, האדם מתפרק לך תוך כדי האס-אמס, תגובות מאוד חריפות על קשיים שבלי להקל ראש בהם אפשר להתמודד בהם. אין ספק שהסוגיה הנפשית בדורנו היא הסוגיה הכי משמעותית בכל היבט שהוא. ושם אין לתורה מה להגיד? לא יכול להיות. אומר אור החיים. המשכיל על טבע הרכבת האנושי באמת מזהה. תסכול שמרסק. אבל השאלה הגדולה היא, מה זה בני תורה? מה זה תורה מרחבת? היו שתי קבוצות במצרים. קבוצה אחת הלכה בעקבות גדול הדור. אמרם, מה שכל אדם תורני עושה באופן טבעי, הולך אחרי הגדולים שבדור. אמרם היה גדול אדום. האדם הזה מתוך כל גדולתו החליט לפרק את הבית שלו. מה שמכונה היום להתגרש. למה?
כי הוא ציפה לא כל יום שיבוא, אלא שיבוא כל יום. כלומר, הוא אמר, תראו, אנחנו כתוצאה מהלידה ומהנישואים מולידים ילדים. הבנים נשלחים ליום. אני לא מוכן. אני לא משתף פעולה עם הרשעה. עם המוות. ולכן עמד ופרק את משפחתו. וכך עשו כל הגברים שבדור. תחשבו מה זה? 100% גירושים. אם זה היה תלוי בגברים, במחילה מכבוד הנוכחים פה בחדר, אנחנו ובנינו ובני בנינו היינו משועבדים עדיין לפרעה במצרים. מי הציל? נלך למקורות. אנחנו מעצמנו לא יודעים היסטוריה. הנה רבי עקיבא, ולא סתם. פסקה 3. במה שכתוב בכתב יד, שמות רבה פרשה א', אות י' ב'. זה שורה שישית מתחילת פסקה 3. דרש רבי עקיבא. בגמרא בסוטה כתוב דרש רבי אבירה, או מדרש רבי עקיבא. שכר נשים צדקניות שהיו באותו הדור. נגלו ישראל ומצרים. אומרים היום את הביטוי אישה צדקנית. למה מתכוונים? יש מדרשות, יש מכללות, יש לימוד תורה לנשים, יש כל מיני התפתחויות רוחניות. למה מתכוונים בביטוי צדקניות? ומה עשו? שבשכרם נגאלו ישראל מצרים. זה לא המצאה שלי מה שאמרתי, אם זה היה תלוי בגברים, לאן היינו מגיעים. כן, בכבוד. הם, המילדות, היו נקודת קצה. זרקור. כלל הנשים היו זרקור. והיה משותף ביניהם. מלשון אחרת, כלפי המילדות התורה השתמשה בביטוי יראת אלוקים. כמו הביטוי דתי היום, גם הביטוי יראת אלוקים היום הוא חיצוני. הבירור של חזל במושג יראת אלוקים, במדרש ספרה, פרשת קדושים, ויקרא יוטט, ובגמרא במסכת קידושים בדף למד א', פירוש הביטוי יראת אלוקים, דבר המסור ללב. נאמר בו ויראת מאלוקיך. למה נאמר על המילדות שהם יראו את האלוקים? אז המדרש הולך ללמוד מהכנסת האורחים של אברהם אבינו. ששם אומר המדרש כתוב יראת אלוקים, לא נכון. יראת אלוקים כתובה בעקדה. אבל שם בפסוקים בהכנסת אורחים כתוב שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו ויראה אליו אברהם. השם באלון הממראה. ומתוך קבלת פני שכינה, הבין אברהם אבינו שהוא צריך לרוץ להכניס אורחים. זה נקרא יראת אלוקים. לב טהור. וממילא. הביטוי יראת אלוקים, פירושו, התאימו עצמם למגמה האלוקית. שאתה יודע שהמגמה היא כאשר יענו אותו כדי בה וכן יפרוץ. שאתה יודע שהמגמה היא ויפרצו וירבו ויעצמו מאוד מאוד. הפסוקים הראשונים של פרק א' בספר שמות. שאלה אחת אתה צריך לשאול את עצמך. לא מה יקרה. לא למה זה קשה. לא למה חשבת שיהיה אחרת. לא הציפייה שכל יום יבוא גאול, תבוא גאולה. אלא מה אני עושה כדי לקדם את המגמה האלוקית. כמה ידיעות היו לנשים? לא ברור. כמה לימודים הם למדו? לא ברור. האם היו שם טוענות רבניות או לא? לא ברור. אבל מה שכן ברור, שהם התאימו עצמם למגמה האלוקית בשתי נקודות. אחת, במסירות נפש על הלידה. כי מה שכתוב בפסוק יראת אלוקים, כתוב בדברי חז"ל, צדקניות, זה הרי אותו ביטוי. התאמה למגמה האלוקית, מסירות נפש. הרי הם סיכנו את חייהם המילדות. אבל לנשים, ואותן מתוקנות שנשארות נשים גם היום, יש להם מסירות נפש כפולה. וזה להחיות את הגברים. לא להיות שווים אליהם. חברים יקרים, אין שום עניין להיות שווים לגברים. זה לא מציאה גדולה. אבל להיות עצמכם, הגואלות את הגברים. הנה תראו את התיאור. ופה, מחמת העניין, לא צולמו כל השורות. זה פשוט לפתוח את המדרש ולקרוא אותו, או לקרוא את הגמרא בסוטה י' א', דברים מדהימים. פה זה רק מבוא של הקדמה. הן הולכות לשאוב מים,
והשם מזמן להם דגים קטנים, הלוואי שכבר היה מזמן להם מים, ולא היו צריכות לשאוב, אבל לא כל דבר השם עושה ניסים, כמו שאנחנו רוצים. והם הוליכות צל בעליהם, ושם הם מבשלות דגים, ומאכילות אותם, ומחיצות אותם, בקיצור, משכנעות אותם, לחזור אליהם וללדת. כלומר, אישה שמברכת שעשה לי כרצונו, ומבררת עם עצמה מה שליחותה, תפקידה לגדל ילדים ולגדל גם את בעלה. ואני תמיד אומר, במשפחה שלנו יש איקס ילדים ועוד ילד. ובאמת אשתי, כמו כל אישה נורמלית, טבעית, אין פה שום דבר מיוחד, מגדלת גם את הילד הנוסף. זה הבעל. לא חלילה שאנחנו מעטים מזכויותיהם של הגברים. לא ישמע הדבר חלילה כאובדן האמון בגברים. גם אנחנו מסוגלים לפעול במהלך הגאולה. אבל יש לנו נטייה חזקה מדי להתייאש, לכעוס ולקטרג. אני למשל בלידות מאבד את ההשתנות. אני אומר, כבר היה צריך להיוולד. מבחינתי בחודש החמישי. נו, נגיד אומרים, זה יותר בריא בחודש התשיעי. בסדר, אבל למה זה צריך לקחת 5 שעות? 2 דקות, גומרים את העניין. זה נס גלוי, שהלידות הן לא על פי הקצב שלנו. זה העולם שנקרא צדקנות. האם אנשים היו בני התורה? לא. האם אמרם גדול הדור היה בן תורה? כן. נו. היא שעמד על אבותינו ולנו. שלא בודקים ומודדים על פי החיצוניות. אלא, כיוון שתורה היא סדר הופעת החיים של האומה ושל הפרטים, והיא סדר אלוקי. על כן, מי שמאמין שיש סדר אלוקי למציאות, אין לו אף פעם קוצר רוח. שאלות יש לו, אכזבות יש לו, תסכולים יש לו. אבל המשכיל בטבע שלו, לא יכול להשכיל על פי טבע הרכבת האנושי. התקופה של ההסכמים, הסכמי אוסלו, היה איזה שנה, שנתיים אחר כך, לפני איזה 16-17 שנה, הייתה סדרה של מפגשים בין אנשים שנקראים בשפת העיתון מתנחלים דתיים, ואנשים שנקראים בשפת העיתון, אנשי שמאל שתומכים בהסכמי אוסלו. אחד מהוזה וחוזה ההסכמים האלה, היה דוקטור להיסטוריה, אוניברסיטת חיפה, לא יודע אם אני מביא גאולה לעולם כשאני אגיד את שמו, אבל השם שמור במערכת. היסטוריון אוניברסיטת חיפה, שהוא באמת מסר את הנפש על ההסכמים האלה, שנים עבר על החוק שאסר אז להיפגש עם נציגי מרצחים, אבל כמובן יש חוק ויש חוק, ויש שומרי חוק ויש שומרי חוק, והזכות הזאת היא שמורה רק לקבוצה מסוימת, מתי מותר לה לעבור על החוק, וזה לא נקרא הרס הדמוקרטיה, וזה סוגיה בפני עצמה, שאולי אנחנו מתקרבים לבירור שלה ברצוננו או שלא ברצוננו, ואנחנו שאלנו אותו, מה היה ההיגיון שלך לעשות את הסכמי אוסלו. בלשון אחרת, על מה התבססת? הוא אדם מאוד כנה ושיטתי, הוא פרס את משנתו מיד, והוא אמר כך, אני אומר את הדברים לפי הסדר הבא, מהקל אל הכבד, זאת אומרת, הנימוק הראשון הוא רעוע, השני קצת יותר חזק, השלישי ברזל. הראשון הוא אמר, זה שאחרי שנים, הם, קבוצה של אנשים, חקרו, נסעו, בדקו, אכלו, שתו עם ערבים, והגיעו למסקנה, סדר גודל של בין 3-5 שנים, הגיעו למסקנה, הערבי רוצה שלום. הוא אמר, זה רעוע. הוא בעצמו, תומך ומייסד הסכמי אוסלו, אמר בעצמו, זה רעוע. אז הוא אמר, הסעיף השני, חקרנו ובדקנו גם אצל האמריקאים והאירופאים, שהם כידוע מנהלי העולם, עד היום הזה, שאפילו 1,600 יחידות דיור בחומת שלמה, מקעקעים את שלוותם. זה קצת, קצת משונה, איבוד הפרופורציה הזה, אבל בסדר, מנהל העולם יכול להחליט על מה הוא יוצא מדעתו ועל מה לא. והם גם רוצים שלום. זאת אומרת, הקבוצה השנייה, האמריקאית או האירופאית, היא תלחץ על הערבי, כמו שזה ממש קורה היום, ממש לעינינו, איך הם לוחצים על הערבים, ואז יהיה שלום. גם זהו אמר רעוע. הדבר השלישי, פלדה. מי זה? המתנחלים. הוא נשמע מעניין.
אומר כך, א', אמר את זה לפני 15 שנה, רק שכחו להודיע את זה לציבור. המציאות הודיעה את זה לציבור, צורה נוראה. שכתוצאה מהסכמי אוסלו יהיו פיגועים, שאי אפשר יהיה לעמוד בהם. זה א'. ב', השאלה מה יקרה למתנחלים? יש שתי אפשרויות. תראו מה הניח מי שתכנן את הסכמי אוסלו. על מה הוא ביסס אותם? על פיגועים, ועל כך שהמתנחלים לא יחזיקו מעמד. כי אם הם לא יחזיקו מעמד, אז הסכמי אוסלו יהיו קיימים. אם הם יחזיקו מעמד, יש אפשרות תיאורטית כזאת, אין הסכמי אוסלו. טוב, מה אתה חושב? שהמתנחלים לא יחזיקו מעמד? אני זוכר שאלנו אותו, אתה אומר ששנים בדקתם, חקרתם, נסעתם לערבים, דיברתם איתם, עם האמריקאים, עם האירופאים, והנחת יסודות אחרי זה. תגיד, עם איזה מתנחלים דיברת? שעליהם אתה מבסס את הנחתך? הוא אמר, עם אף אחד. אמרנו, זה כבר לא מובן, אתה אקדמאי. יש דבר שנקרא יושר אינטלקטואלי. נו, אתה תגיד דבר, תזה תגיד, או תכתוב בלי לבסס אותה? הוא אומר, תראו חברים יקרים, אני לא מבין אתכם. אך בסך הכל אני אומר שהמתנחלים הם נורמליים. המשכיל על טבע הרכבת האנושי. מה הוא אומר? אי אפשר לעמוד בתופת הזאת. ואם הם בני תורה? ואם יהיה ברור להם שהמגמה האלוקית היא להיחס בארץ, והם ימסרו את הנפש על המגמה הזאת, הרי הכוח שלהם יהיה כוח אחר. הוא יהיה כוח אלוקי. כוח אלוקי נכנע? הרי יציאת מצרים מלמדת אותנו. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. זאת אומרת, לא יקנע. אז מה נורמלי ומה לא נורמלי? זה עומק הנזק של השתלטות הפסיכולוגיה וענפיה השונים על הדור שלנו, במיוחד על אנשי תורה. אינני בא להקל ראש במצבים שבהם אם אני חולה צריך לטפל בי. אינני בא להקל ראש במצבים של מצוקה קשה שבה צריך אולי עזרה מקצועית. אבל יש הבדל גדול בשאלה מה מוביל. מה יכול לתת לאדם כוחות להתגבר על התסכול שלו? האם זה יהיה עצות שלמדתי מגויים? או זה יהיה עצות שאני לוקח מתורה? זו שאלה גדולה. אז באמת, גם כשעונים לבן החכם, זה התשובה שעונים לו. המשפט בכביש תהיה חכם ולא תהיה צודק, הוא משפט מעוות, ולכן הוא לא מצליח. היה צריך להגיד בכביש תהיה צודק ולא תהיה חכם. תהיה מוסרי בכביש. ולכן אתה לא עובר קו הפרדה רציף. לא עובר אותו. ואם אתה דתי, תורני, חרדי, קל וחומר. ואומר שאם אני רואה אותך פעם אחת, כיפה וזקן, עובר קו הפרדה לבן, רציף, אני לוקח ממך את הרישיון של החרדיות, של הדתיות. ואני אומר לכם, אם זה היה ככה, לא היו תאונות דרכים אצל אנשי תורה. למה? כי זה ברור שבני אדם לא אוכלים חזיר, כי הם יודעים שאם הם יאכלו חזיר, הם מחרימים אותם במניין. למה בעלי גאווה לא מחרימים אותם? למה לאלה שמתנהגים בכביש בפראות לא מחרימים אותם? שאלה. כי היא שאלך. אחיך גם מותרנו לשאול, אח מותרנו לשאול, גם בן גם אח. אז החכם נקרא הצודק. אתה כשאתה שואל, מה העדות והחוקי והמשפטי? אתה שואל על הכל. אז אנחנו יודעים שאתה מחפש משמעות מוסרית למצוות. היה פעם פסק של גדולי הדור. הרב שפירא זכתה לברכה, הרב נריה זכתה לברכה, ורב ישראלי זכתה לברכה. אני חושב שזה היה בעקבות חברון לפני, אני יודע מה, 15 שנה, לא זוכר בדיוק. אולי קצת פחות. הפסק הזה כונה לימים פסק הלכה של סירוב פקודה. למרות שהמילים סירוב פקודה לא הופיעו שם, אלא רק
הופיע שם סעיף ראשון, שני, הרבה כבוד והערכה לצהל והקשר אליו וחובת המסירות להיות בצבא ולהילחם. וסעיף רביעי, אני חושב, או חמישי, היה שפעולה שקשורה לפינוי או עקירת יישוב או מחנה צבאי בארץ ישראל, זה עבירה על איסור תורה ואסור להשתתף בה. זה אלה המילים שכונו פסק של סירוב פקודה. ונעלה ארצית של בני עקיבא החליטה באותה תקופה לאמץ את פסק הרבנים. ואז קיבלו מכתב מהמכון לדמוקרטיה הישראלית, שהוא היום מובילי הצדק הישראלי, והחוקה והמוסר הישראלי והדמוקרטיה הישראלית, הכל שם מרוכז, מי שרוצה, רחוב פינסקר 4, כדאי לפקוד קצת את המקום הזה ולראות מה מתרחש שם. שלושה מהם היו בוגרי בני עקיבא. ואחד מהם, הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, ירפאו רפואה שלמה. הוא כתב מכתב יחד עם החברים שלו, פרופסורים למדעי המדינה ולמשפטים. אנחנו דורשים שנציג הנהלה הארצית של בני עקיבא יבוא להסביר את עמדתו. במכון לדמוקרטיה הישראלית. עכשיו, הנהלה הארצית של בני עקיבא פנתה לרבנים הגדולים, והם לא היה להם זמן, לקחו איזה איש פשוט, אמרו לו, לך למכון לדמוקרטיה הישראלית. בשעה 5, ביום מסוים, לא זוכר איזה יום זה היה. הוא עשה טעות, הוא לא עושה אותה הרבה פעמים, הוא בא חצי שעה קודם, לפני הזמן. וישב ושמע שם. מי שמכיר את המכון לדמוקרטיה הישראלית, זה בנוי כמו ביוון. החכמים יושבים למטה, באיזה, איזה נקרא, ראיתי את המילים האלה אתמול, מעגל שיח, נקרא. יש הרבה מילים כאלה מתקתקות, ושם נמצאים החכמים, ואנחנו הצופים, הפשוטים, יושבים מסביב קומה, חצי קומה כזאת מעל, ושומעים לחוכמה הצומחת מלמטה. וחצי שעה שומע אותו אדם, נציג הנהלה הארצית של בני עקיבא, ביטוי שהוא לא הכיר אותו עד אז, דגל שחור. הוא חשב שדגל שחור זה בים, זה כשאסור להתכנס, אבל בעצם כנראה בהשלכה, דגל שחור פירושו, שאם אדם מקבל פקודה, שהיא לא מוסרית בעליל, לא רק שאסור לו לבצע אותה, לא רק שהוא מצווה לסרב, למרות שהיום יש קבוצה מסוימת שאסור לה להשתמש בזה, ויש קבוצה אחרת שכן מותר לה להשתמש בזה, לא ברור איך חלוקה בקבוצות, אבל ברמה העקרונית הוא חייב לסרב, אסור לו לבצע, והחוקים במדינת ישראל ובעוד מדינות, הם כמובן הרי מודרניים, נאורים, שאם הוא כן עשה אותה, הוא ייכנס לכלא. כי הוא עשה דבר לא מוסרי. היינו, מעל הפקודה מתנוסס דגל שחור. זה נקרא דגל שחור. אסור לבצע אותה. הגיעה שעה 5, כבוד מעלתם של הפרופסורים מסתכלים למעלה, אומרים, מי הנציג של הנהלה הארצית של בני עקיבא? אומר אותו אחד, הוא פה. הוא נמצא. אז מתחילה התקפה. שבאה מכיוונים שונים, מה זה ההפקרות הזאת, הפגיעה בדמוקרטיה, הפגיעה במוסר וכו'. אחרי ההתקפה של 10 דקות של גדולי מדעני המדינה, שמפני כבודם לא אמנה את שמם, נשארה לו זכות התגובה. במסגרת הדמוקרטיה, גם מיעוט מושחת וקנאי והזוי ומשיחי, מותר לו לפעמים להתבטא. אז הוא אמר שהוא למד בחצי שעה הזאת דבר חדש בחיים שלו, דגל שחור, וכנראה שמעל הפקודה לפנות יישוב או לעקור אותו מארץ ישראל, מתנוסס לא פחות ולא יותר דגל שחור. והתחילה שם מהומת בני אדם. מהומת אלוקים, אני לא אומר, כי אני לא בטוח שהייתה שם שכינה, אבל מהומת בני אדם. קם על מקומו, פרופסור אחד, הוא נחשב היום השיא של השיא של שומרי הדמוקרטיה במדינת ישראל, מגדולי חוקרי מדעני המדינה. והוא מתחיל לצעוק. הוא אומר, מה אתה משתמש במילה הזאת? זה כאילו נכנסנו לקודש ואתה מחלל אותו. הרי המושג של דגל שחור, הוא לא אמר את זה בניגון הזה, אבל זה מושג שמדבר על מוסר. ואתה מדבר על הלכה. אמר לו אותו איש פשוט. בטון כזה. הוא צועק והוא יושב בשקט. הוא אומר לו, תשמע. באותו רגע, לא באותו יום, לא באותו שבוע, באותו רגע שהתברר לי שההלכה לא קשורה למוסר, קח את הכיפה שלי, קח את הזקן שלי,
קח את הציצית שלי ושנינו ביחד נרמוס אותה לעיני כל. ואז הבן אדם התחיל לשאוג. הוא אומר, עכשיו אני יודע למה אתם מסוכנים. הוא שואג, קצף בפיו, והשני יושב, עונה, ככה, בטון רגוע, ואומר לו, אתה יכול להסביר לי למה אנחנו מסוכנים? הוא אומר, ברור, שאגה. כי כל עוד אתם אנשי הלכה ואנחנו אנשי מוסר, ברור איפה האמת. ברגע שאתם תתחילו לדבר על מוסר, אתם תטעו את הציבור. אנחנו יודעים מה טוב לציבור. ואתם, לפי דעתנו, סכנה לציבור. אם אתם תדברו כמונו, איך נתווכח איתכם? זה באמת שאלה. האם אלה שהם שומרי הלכה, הם אנשי מוסר? האם החכם באגדה, שהוא החכם בתורה, הוא אדם שמחפש מוסר? ולכן הוא נקרא חכם. ובדורנו, אני יכול להיקרא רשע לפי אמות המידה של בני תורה חיצוניים. אבל אם אני מחפש מוסר, אל תזרקו אותי מהמשפחה. בוודאי אל תזרקו אותי מהמשפחה הלאומית. כי אין לנו חג אחר, ואין לנו מקום אחר בדברי חז"ל שעליו נאמר, כל המוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. נוצרנו במצרים, ונגאלנו במצרים, לא כמפלגת ש"ס, או דגל התורה, או הבית הלאומי, או הייחוד היהודי, או ישראל ביתנו, או בית ישראלי, לא. נגאלנו כאומה. אתה רוצה להיגאל? שים דם על המשקוף. תגיד לעצמך שני דברים. אני יהודי, ודמי חיי, ואני רוצה לצאת. אם לא, אם אינך רוצה לצאת, זה לא משנה מה חזותך החיצונית, אתה נחשב פושע. לפי חז"ל, המדרש רבה בשמות, אתה נחשב פושע. למה? כי זה הפוך מיראת האלוקים. יראת האלוקים זה התאמה למגמה האלוקית. ואתה פועל ההפך. אתה לא רוצה לצאת, אתה לא רוצה להיות מחובר אל הכלל, לכן אתה נקרא כופר בעיקר. מושגים של העולם אפשר להגדיר את זה. לא שאני מחפש את ההגדרה, אבל... אני אגיד לך, בליל הסדר, נתן לך 3-4 ציורים, תגיד לי לאן אתה משייך את זה. אני מגיע הביתה, ערב חג, סביבות 17:00, שעה לפני החג. כי הייתי במקווה קודם, והתארגנתי ולמדתי סתרי תורה להגדה של פסח וכו'. אני נכנס הביתה, אני דבר ראשון בודק את החסה. האם הם מגוש קטיף או לא. מה זה אומר? שאין לי מושג שנקרא משפחה. למה? כי אם היה לי, יכול להיות שהייתי בשבוע קודם. למה? כי יש דבר שנקרא במשפחה עזרה. יש מצווה כזאת בין הדתיים, נוהגים לדעת פרשת קדושים. פרק י"ט כתוב, ואהבת לך כמוך. תעזור לו. רמב״ם אומר, לא מספיק לאהוב, תעזור. לא מספיק לצאת לחירות, תאכל מרור. בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך, אין אצלנו תיאוריות. זה צריך להיות חי. אז אם היה לי משפחה, והייתי מאמין בזה, והייתי מאמין באהבת לך כמוך, שזה ביטוי בעצם של קדושת הכלל, לא הייתי מעז לבוא שעתיים לפני. והשאלות הראשונות שלי היו צריכות להיות מה לעזור. ואחרי שבוע של עזרה, אמא שלי או אבא שלי היו אומרים לי, תגיד, מה דעתך על החסה? ולא הפוך. יושבים בליל הסדר. נגיד שאני בתוך משפחה, שכרגע מה שמעניין אותה זה אוכל. ואני בז להם בליבי, ואני אומר, איפה הרוחניות? אומרים לי חז"ל, אתה כופר בעיקר. למה? כי המשפחה הזאת היא חלק מהכלל, וקדושת הכלל
היא חלה גם בהם. אתה יודע מה? אתה, מה אתה נקרא? בן חכם. לא יותר, בן. אחד בן ואחד בן, כולנו בנים. אם אני מרגיש שאתה לא בן, ואני בן, ואני מתנסה, לא משנה מאיזה סיבה, אני כופר בעיקר. אבל נגיד שסיימתי בזה, בזתי להם וזהו. אבל אני גם קצר רוח כלפיהם. למה? כי הם רוצים להגיע מהר לאוכל, ואני לא רוצה להגיע מהר לאוכל. כי אני רוחני. אם הייתה לי ענווה, הייתי עושה דבר מאוד פשוט. אני מחובר לכלל, אם יש לי ענווה. וכיוון שכך אני מבין שנגאלנו ממצרים ככלל, והמשפחה הזאת היא חלק מהכלל. אז קודם כל, כבר זה ליל הסדר. לא משנה מה אומרים שם. הרי החבר'ה, גם כשהם רעבים ורוצים מהר להגיע לאוכל, הם אומרים אגדה. אז לפחות מינימום יש. סדר גודל 10, 11, 12, אנשים כבר אומרים לאכול, מברכים ברכת המזון, אפיקומן, בסדר? אפיקומן, ברכת המזון, בסדר? הלכו לישון. שתלמד. תשעה, תעסוק עם חברותה, לר לרב שלך, תהפוך אתה להיות רב שבאים אליך, לא משנה. עד הבוקר. עצה טובה של חבר, לעולם, אל תגיד למישהו, הגיע הזמן קריאת שמע ששחרית. גם לא לרבותיך. תגיד לעצמך את זה. הגיע הזמן קריאת שמע ששחרית. הגיע הזמן להתעורר. הגיע הזמן להתחדש. זה תגיד לעצמך. אבל אם אני קצר רוח, ואני מודד אנשים לפי חיצוניותם, אני כופר בעיקר. אני אומר שוב, אם כפירה בעיקר מהסוג הזה, הייתה נידונת, הייתה נלמדת, הייתה מתבררת, היו אומרים אותה, לא הייתה כפירה בעיקר. אנשים הם לא עבריינים. יש תחום מסוים שבו יש אנרגיות והשקעה ומדידת הישגים תורנים כאלה ואחרים, יש תחום שאולי קשה למדוד אותו, אולי אני לא רוצה למדוד אותו, אולי זה דורש ממני יותר מדי שינויים בנפש, אני מעדיף להישאר כמו שאני. יש המון דוגמאות לשאלה האם אדם מבין שהכוח לחיות והכוח להתפתח רוחנית והכוח לצאת לחירות זה רק מתוך הכלל. בדור הפרטי הזה צריך לצאת לחירות. אומר סולובייצ'יק, שהיוצא מהפרטיות המוגזמת אל החיבור אל הכלל, הוא בן חורין אמיתי. הנה אנחנו בימים האלה, בעצם אולי מרצוננו, אולי לא, נדרשים לשאלת ירושלים. אני חושב שאם 10 אוטובוסים מגיעים אתמול מהיישוב הבדואי רהט לאחיהם בירושלים כדי לעזור במלחמת הקודש בהגנה על הר בית, ואנחנו נשארים כל אחד בדלת אמותיו הפרטיות, אני חושב שזה סימן שאלה גדול מאוד. משהו פה מעוות לחלוטין. אמריקה חובטת בנו. אירופה חובטת בנו. הערבים חובטים בנו. אתמול התפללתי מוסף בראש חודש בכותל. והיינו צריכים להגיע לתל השומר, אז נסענו דרך ואדי ג'וז. ממיני איזה נהר של איזה 200 ערבים. בשמאלי 200 ערבים. פתאום איזה קול נפץ, חזק כזה. הנהג כמעט משתגע. אני אומר לו, תמשיך לנסוע. לא מהר. אתה הבעל הבית פה. אתה לא בורח. אומר לי, ומה יהיה? מה יהיה? אמרתי לו, יהיה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו נוסעים ברחוב הזה, זה רחוב ישראלי. ועל זה הם נלחמים איתנו. הם לא רוצים להרוג אותנו. הם רוצים להפחיד אותנו. לייאש אותנו. לתסכל אותנו. ואמרתי לעצמי, איך יכול להיות שהדבר הזה עובר בדממה? עם ישראל ממשיך לחיות. בשם מי ראש הממשלה יחזיק מעמד בעמדת העומד שלו, להגיד יומיים אחרי החבטה הזאת בכנסת, הבנייה על ירושלים תימשך. מאיפה הוא לוקח את הכוחות האלה? שמתברר שהבן שלו הוא
חתן תנ"ך ארצי. זה לא כוחות שכל מפותחים, זה כוחות בנשמה. ומראיינים אותו, את הכוכב החדש הזה, אז הוא אומר, שמעתי אתמול ב-12 בלילה. הוא אומר, אני לומד. אני לא אכפת לי מקום ראשון או מקום ראשון. לומד. זה חשוב לי. אני אוהב תנ"ך. יהודי אוהב תנ"ך. הוא אוהב את הנשמה שלו. דבר פשוט. על מה הקרב? על מה הקרב על ירושלים? אדם יושב בליל הסדר. אם הוא יושב בטורקיה, בסדר כשר למאדרין, ואומר, השתה עבדה, ושנה הבנה בני חורין, אני יכול להבין. זה באמת עבד. אבל מי שיושב בירושלים על דרך המשל, או במקום אחר, מה הוא עבד? לשנה השתה אחה. איפה זה אחה? בעברית, תרגום, כאן. איפה זה כאן? בירושלים. לשנה הבאה בירושלים הבנייה. אחי, לאן אתה הולך? אתה עכשיו בירושלים הבנייה. אומר המהר"ל, בספר גבורות השם, פרק נ"א, זה נמצא פה בפסקה 5, אומר המהר"ל, יש שתי סיבות שאנחנו לא יכולים לבנות את בית המקדש. רוצים, צמאים, כל יום, צמאון. אנחנו, אם אנחנו לא בארץ ישראל, אי אפשר לבנות את המקדש. למרות שמבחינה רוחנית יכול להיות שלמשל באומן היה מתאים לבנות בית המקדש, אני לא מכיר מקור לזה. וסיבה שנייה אומר המהר"ל, שגם אם נהיה בארץ ישראל, אבל נהיה עבדים תחת שלטון זר, אי אפשר לבנות בית המקדש. לכן אנחנו רואים, השתה אחה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, והשנה אנחנו עבדים, שנה הבאה נהיה בני חורין. ואז בסיכום, החירות וארץ ישראל, נוכל לבנות בית המקדש. בעצם, אנחנו יכולים לבנות בית המקדש השלישי, אם נפיק את הלקחים מחורבן בית ראשון וחורבן בית שני. זה דבר מאוד אנושי וטבעי להפיק לקחים. לא צריך להקים ועדת חקירה כדי לערוף את ראשו של מישהו. אני צריך להתבונן, אם אני חכם, בוודאי. הסיבות לחורבן בית ראשון, בית המקדש הראשון, הן מאוד ברורות. גילוי עריות, שפיכות דמים, ועבודה זרה. אשמה אדם רוצה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, הוא צריך להיות נקי, להשתדל, להתאמץ, לתקן עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אבל במסגרת הפקת הלקחים של חורבן בית שני, אין לנו יכולת להפיק לקחים. למה? כי היו עוסקים בתורה, היו עוסקים במצוות, היו עוסקים בגמילות חסדים. מה שמכונה בתחילת הדברים בדברי אור החיים, בני תורה, היו בני תורה. אז למה חרמם? לא ברור. אומרת הגמרא כך, ללמדך, ששקולה שנאת חינם כנגד גילוי עריות שפיכות דמים ועבודה זרה. כלומר, למה חרב הבית? בגלל שנאת חינם. אז תדע לך, זה חשוב וחמור כמו גילוי עריות שפיכות דמים ועבודה זרה. אני אומר לכם שאם הייתי חי בבית שלי, והייתי בא למכון מאיר, בין הזמנים, אנשים עוזבים את כל חופשתם ובאים ללמוד, והייתי שומע ששנאת חינם חמורה כמו גילוי עריות שפיכות דמים ועבודה זרה, אני אומר לכם, הייתי יוצא מהשיעור ושונא. איך? כי אני שומע בדברי הגמרא עוד משפט. ודווקא בגלל שאני איש פשוט, כל אחד מכם יכול לשמוע אותו. ללמדך שיכול אדם לעסוק בתורה, במצוות או בגמילות חסדים, ולהיות שונא חינם. איך זה יכול להיות? בתורה כתוב, אהבת לך כמוך, אדם עוסק בתורה. איך יכול להיות במצוות? כתוב, לא תשנא את אחיך בלבבך, זה איסור תורה. וחסד, אדם עושה חסד, איך הוא שונא? להבין את זה, צריך להבין מילה אחת בתורה, ומילה שנייה בהגדה של פסח. כשהתורה אמרה לא תשנא, היא לא השאירה מרחב תמרון. כשהיא אמרה בלבבך, היא אמרה דבר חד משמעי. דבר אחד היא השאירה פתוח, זה המילה אחיך. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה,
כנגד ארבעה אחים דיברה תורה, תדע לך, כך משמע מדברי הרב חרלאפ, אין מישהו שהוא לא אחיך. לא משנה מה דעותיו, מה עמדותיו, מה הזרם שהוא משתייך אליו, מה המפלגה שהוא נציג שלה, כולם אחים. אל תטעה. אל תגיד אילו היית שם, לא היית נגעל. תגיד אילו היה שם, לא היה נגעל. זאת אומרת, מי שהרי פשע ולא התאים עצמו למגמה האלוקית ולא רצה לצאת ממצרים, הרי הוא לא יצא משם. אילו היה שם, לא היה נגעל. אבל אומר חרלאפ, אם אתה היום אומר כלפי מישהו, אתה לא חלק מהכלל, בזה שאתה הוצאת אותו מהכלל, אתה יצאת מהכלל. כל הפוסל, במומו פוסל, אומרת הגמרא בקידושין בדף פה. מי אח שלי? במיוחד בשנים האחרונות, זו סוגיה לא פשוטה. מאוד לא פשוטה. לתקשורת יש תפקיד הרסני בזריעת חומרי רעל. בין אח לאח, בכל מיני סיבות. אם אדם מעדיף להיות משועבד לדמיונות האלה, של השנאה והכתרוג, זה מי שרוצה להיות עבד, רק רוצים את אוזנו, אבל הוא יכול להישאר עבד, עד היובל. אם אדם רוצה להיות בן חורין, הוא חייב להשתחרר מהקטלוגים האלה. זה הסיבה הראשונה לבית שני, הפקת לקחים. סיבה שנייה, פה בפסקה 6. זה שלוש פסקאות בפסקה 6, לא לפי הסדר, זה שני כוכבים, זה קצת למעלה מהכוכב האחד. ריש לקיש אומרת הגמרא, וסחי בירדנה, את הרבה במרחנה, יאב לי ידה. ריש לקיש שוחה בירדן, כך הוא למד מרבו גם, רב יוחנן, ומגיע רבה במרחנה, ורוצה לתת לו יד, ללחוץ לו. אמר לו, אלא אסנינה לכו. היה אומר רבנו רב ציודה, זה לא הכוונה לשנאה, אנחנו עוד לפני רגע אמרנו, שנאת חינם זה לא טוב, אלא הכוונה ביקורת חריפה, תרעומת גדולה. על מי? על אלה שלא עלו מבבל. בני שכתוב בשיר השירים פרק חל, לבריאות, אם חומי נבנה עליה תירת כסף, ואם דלת ינצור עליה לוח ארז. מה כוונת המשפט? אם עשיתם עצמכם כחומה, חומה זה לא רק לשון חוזק, אלא גם כציבור שלם, 600 אלף מינימום. הייתם עולים מבבל, אז אם עליתם כולכם בימי עזרה, נמשלתם ככסף שאין רכב שולט בו. אלא אם כן, הכסף שולט עליך, ואז כולו רכב. אבל באופן פשוט, כסף הלכלוך בו הוא חיצוני. אפשר לנקות אותו. זאת אומרת שהפגעים והנגעים של בית שני, היה אפשר לתקן אותם. אם הוא היה נוצר מתוך ציבוריות, מתוך 600 אלף. אבל, אם דלתי, מה אחוז דלת מחומה? מה אחוז כמות העולים שעלו בבית שני מבבל ופרס לארץ ישראל? גג 41 אלף. זה פחות מ-10 אחוז מ-600 אלף. אז נמצאו עליה לוח ארז, ובעצם עליתם כדלתות, נמשלתם כארז שהרכב שולט. העץ יכול לאכל על ידי תולעת. הסיבה הראשונה זה סיבת שנאת חינם, סיבה שנייה זה פסיביות. זה שאדם לא אומר לעצמו, המגמה הלאוקית היא לעלות, אני עוזב את כל החשבונות שלי ועולה. מה הסיבה השלישית? במסכת יום הדף ת' עמוד ב' י' עמוד א', זה השלושה כוכבים, או בלשון הפלאפונים כוכביות, כי אתה לקמה דרבי יוחנן. ריש לקיש בא להשיח לפני רבי יוחנן את ההבנה שלו, שהוא ניסח אותה קודם, שזה חטא פסיביות. אמר לי, למה אינו טעמה? רבי יוחנן אמר, סליחה לריש לקיש, זה לא הטעם שאתה אומר. אינו מסליקו כולו בימי עזרה, אם היו עולים כולם בימי עזרה, לא אב ישר ישכינה במקדש שני. לא הייתה שורה שכינה במקדש שני. למה? דכתי בבראשית פרק ת' יפת אלוקים ליפת וישכון בו לשם. אף על גב דייפת אלוקים ליפת, נותן לו יופי, אבל שכינה, אין שכינה שומע אלא בו הלשם. את בית המקדש השני,
בעצם את הקמתו יזם מלך פרס. פרס היא אחד מהצצאים של יפת, לפי הפסוקים בבראשית. אז יופי חיצוני, כלומר איזשהו התחלה תופעת שכינה יכולה להיות בבית שני. אבל אחרי 420 שנה הוא נחרב. רק בית המקדש שיבנה על ידי יהודים, הוא יוכל להיות באמת קיים לעד. בית שלישי, מסורת בידינו, מהנבואות, מחזל, מראשונים, אחרונים, בית שלישי לא יחרב. עכשיו, נבין אולי באיזה פלונטר, באיזה תסבוכת נמצא הדור שלנו. המילה הזאת כחומה שייכת לעוד סוגיה, מסכת כתובות דף קוף י' א', ובשיר השירים, במדרש רבה, אלה שיש להם לב חזק, אז קוראים את שיר השירים כל יום שישי, ערב שבת, אלה שפחות, אז לפחות בכל המועד פסח קוראים את שיר השירים. ומקפידים מאוד על מגילה כשרה ולברך, כמו מנהג הגר"א, לברך על מגילה, ואולי גם מקפידים לקרוא את התוכן של שיר השירים. וששם כתוב, לא רק את אם חומה היא נבנה עליה, נצור עליה, נבנה עליה תירת כסף, ושם כתוב גם שלוש פעמים, השבטתי אתכם בנות ירושלים. אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. גמרא למדה מזה, והמדרש למד מזה, שלוש שבועות הקדוש ברוך הוא השביע את ישראל. אומר המהר"ל ואומר האבננזר, שבועות אלוקיות לא ניתנו באיזה מעמד שבני אדם אמרו נשבעים, אלא זה גזרה אלוקית. אל תעלו בחומה. אל תעלו כציבור. לא תוכלו לעלות 600 אלף כשתהיו בגלות. אל תמרדו באומות. זה חלק מכללת הגלות. ולפי גרסה אחת בגמרא, אל תדחקו את הקץ. תצפו כל יום. אבל אל תדחקו את הקץ. אל תחליטו שיום בהיר אחד זה הגאולה ותשברו את הכלים. עם ישראל 2000 שנה, קיים את השבועות האלה, ברמה זאת או אחרת. הפסוק אבל לא נגמר באל תאירו ואל תעוררו. הוא נגמר במילים עד שתחפץ. יהיה איזה יום שהקדוש ברוך הוא יחפוץ בו. אומר הנציב, איך נדע? אני רוצה להחריף את שאלתו. בבית שני ידעו. היה נביא שאמר, בחלוף 70 שנה יהיה בית שני. בחלוף 70 שנה מחורבן בית ראשון. זה היה הנביא ירמיהו. היה נביא שאמר, שם הגואל כורש. לא בגמטריה, עם הכולל, בלי הכולל. לא סודות פענוח התורה על פי מחשב. שם מפורש, ארבע אותיות, כורש. הנביא ישעיהו אמר את זה 150 שנה לפני כן. התקיים. כורש אמר, השם אומר לכם לעלות. לא עלו. גם כשיש פתק מהשמיים, לא עולים. אם לא רוצים. אם לא חפצים לעשות רצונך. אז אם כך, איך נדע? אומר הנציב, בשלוש זוויות שמתחברות ביניהם. א', התעוררות ישראל. יהיה דבר שהוא יחצה מחנות זרמים דעות עדות. עם ישראל יתעורר. שתיים, ארץ ישראל תתחיל להתעורר. תתחיל לתת פירותיה. אחרי 2000 שנה, שלא נתנה. שלוש, הגויים יסכימו איתנו. היינו, לא נמרוד באומות. והדבר הזה מופיע בנבואת ישעיהו בפרק ממתת, שהיא חלק מהסוגיה של גאולה שלא תלויה בתשובה לפי דעת רבי יהושע. אני אומר לפי דעת רבי יהושע, מפני שרבי אליעזר שאומר גאולה תלויה בתשובה, הסימן לגאולה זה תשובה. אבל לפי דעת רבי יהושע שהלכה נפסקה כמור שגאולה לא תלויה בתשובה, אז מה הסימן לגאולה? אחד מהסימנים זה שינוי יחסם של אומות העולם. אנחנו לא נברות באומות. משנת תפרש עין זין ח' הצהרת בלפור, בסוף מלחמת העולם הראשונה, וארבע או שלוש שנים אחר כך תפרש פי א' החלטת ועידת סן רמו, שהייתה מה שמכונה היום האום. כל אומות העולם מחליטות שעם ישראל יכול לבנות בית לאומי. זה לא מרידה באומות. ואז היה אומר רבנו הרב ציודה,
שבעצם יש עוד גרסה בגמרא, שלא ירחקו את הקץ. עומד היה בחודש אייר, תפריש באלף, אחד מגדולי ישראל בדור האחרון, רבי משה חלפון הכהן, הרב של ג'רבה. מכנס כל הקהילה שלו, כי הוא שמע שבוו אייר, תפריש באלף, למניינם 1921, בבית כנסת רבי יהודה החסיד, עמד הרב קוק, והוא הספיד את הרוגי הפוגרום בירושלים, ואת נפילתו בקרב של יוסף חיים טרומפלדור. ובית כנסת רבי יהודה החסיד נכנס באמצע ההספד אוסישקין, שהיה מגדולי תנועת ההתיישבות אז, נתן פתק לרב קוק. בפתק הזה היה כתוב שוועידת סן רמו, שהייתה ועידת האומות המאוחדות, החליטה שעם ישראל יכול לחזור לארץ ישראל ולהקים מדינה. הרב קוק הופך את המספד ליום שמחה. רבי משה חלפון הכהן עומד בג'רבה ואומר, גם אנחנו נהפוך את זה ליום שמחה. אין יותר מרידה באומות. הפלא הזה הוא דבר שבמסירות והשתדלות של הרבה אנשים הוא קרה. אבל הוא מהלך אלוקי, מעת השם הייתה זאת, היא נפלט בינינו. נפלט בעברית המקראית זה לא כמו לומר היום חבל על הזמן. נפלא פירושו מורכב, לא נתפס. והפסוק בזכריה פרק ח' אומר, כי ייפלא בעיני העם הזה, גם בעיניי ייפלא. זה אפילו בעיני הנהגה אלוקית, דבר לא מובן, נס תחיית המתים הלאומית, אחרי הריסוק של 2000 שנה בגלות. אבל לפי רבי יוחנן, מה זה יגרום? שאם נמשיך את הגאולה עם הסכמת האומות, חלילה חלילה יקרה לבית שלישי, כמו שקרה לבית שני. יפת אלוקים ליפת. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כיוון שלא מוניתי להיות היועץ של אובמה, אז אני יכול לשלוח לו את ברכתי מפה. אולי הערוץ ישדר את זה גם לאמריקה. אני אומר לו, קודם כל תדע לך, אתה לא אחי. אתה אמריקאי. ערבי מוסלמי. ואני מבקש ממך, תמשיך את שנאת ישראל שלך. כי אתה נקודת מפתח בבניית בית המקדש השלישי. אם הם היו מבינים האמריקאים והאירופאים והערבים, איך לעבוד עם ישראל, הם היו באים לחבק אותנו. בחיים לא היינו בונים בית מקדש. שלום, שלום, שלום. אפילו הנשיא שלנו היה מחזיק מעמד יותר מ-120 שנה. פילי פלאים. אפשר יהיה ללמוד תורה בשקט. לא נוצרו ימי המשיח רק ללמוד תורה. שלום. אין פיגועים. אין קסאמים. אבל אין חיים בלי בית המקדש. תראו הערבים האלה איך הם מתנהלים על פי כוח הדמיון. היהודים בונים את בית כנסת, חורבת רבי יהודה החסיד, לבד, על אפם ועל חמתם של גויים, חידוש עצום, והערבים אומרים, אל-אקצא בסכנה. הם צודקים! לא בית המקדש בסכנה! לא הר הבית בסכנה, אל-אקצא בסכנה! שאלו אותי פעם בטלוויזיה, מה נעשה כשיבנה בית המקדש עם המסגדים שנמצאים על הר הבית? עכשיו, לפניי דיברו אנשים גדולים באמת, אז הם הסבירו בדיוק איך השיטות. אני איש פשוט. אמרתי להם, תראו, מה יקרה אם הערבים יחליטו שאל-אקצא קובר אותם? הם לא יפוצצו אותו? הרי תיאורטית, אם יתברר להם. וזה מה שכתוב בדברי חז"ל במדרש תנחום, אני לא המצאתי כלום. שער הבית, בית המקדש, זה מקום ברכה לכל העולם כולו. אם יתברר שאל-אקצא מפריע לברכה העולמית, מפריע למכור חביות נפט, נגיד זה בשפה של הערבים, אז יבטלו את אל-אקצא. פשוט מאוד, לא צריך לפוצץ אותו, אנחנו לא צריכים לפוצץ אותו, אין מה להתלהם שם. אלא מה, היום זה נראה כמעט עבוד. זה משהו שהוא שייך להם,
הם מתקיפים, אנחנו אפילו לפגוע באחד מהם, זה למעלה מהשגתנו, ועוד אחרי זה, איך קוראים לגברת הזאת, קלינטון, היא תנזוף בנו. איזה גאווה. את יודעת חצופה כמוך, מה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות לאמריקה בשנייה אחת? תפסיקו עם הגאווה הזאת, אבל הם לא יכולים, למה? כי תפקידם בכוח מהו עכשיו? לסנוע. אם הקדוש ברוך הוא דוחף אותך לסנוע, אתה יכול לא לסנוע? זה הדרך לבניית הבית השלישי, ממש ככה. אלא מה זה תקופה בלתי נסבלת. ברמות הגופניות, ברמות הנפשיות, הטלטלות האלה הן נוראיות. עכשיו עושה איתנו תקשורת חסד ממש גדול. אני אומר כל הזמן אנשי תקשורת, זה לא משנה אם הם מהסוג הדתי הזה או הלא דתי הזה, זה בכלל לא משנה. אני אומר להם, חבר'ה, אתם פרס ישראל על הבאת הגאולה. הם אומרים, למה? אמרתי להם, תראו, הגמרא בסנהדרין אומרת בדף צדיק זין, שבן דוד בא בהיסח הדעת. שלושה דברים באים בהיסח הדעת, מציאה, משיח והקרא. אמרתי להם, מי הגוף שאחראי ברמה לאומית היום על היסח הדעת? זה רק התקשורת. בצבע, בכישרון, ממש בנפלא. אני אומר להם, אתם אחראים על היסח הדעת. כי הם לא ישדרו את הלימוד הזה מהמקור בגמרא ביום. אין סיכוי בעולם. ערוץ מהיר כן. כי יש לו ענווה, יש לו מסירות, אבל אחרים לא. אז אם ככה, הגאולה בעצם מתנהלת בשני צירים. זה מה שדיברנו גם בלעסוק בדברי תורה. זה אותה חלוקה. יש ציר חיצוני של התלהמות והסלמה ודיונים. יהיה אינתיפאדה שלישית, לא יהיה אינתיפאדה שלישית. הסימנים מלמדים כך, הסימנים מלמדים כך. אתה ממש יושב מול הרדיו במקרה הטוב, כי כינים אחרים זה כבר אי אפשר לראות אותם, ואתה פשוט מחייך. זה לא, זה באמת, אני אומר לכם, אין בעיה להיות היום רבי עקיבא. פשוט אין בעיה. גם ברמות של מוכנים לשחוט ולחנוק ולשבור את העצם שאתם דרך חמים, וגם ברמה של הצחוק, פשוט לצחוק, לחייך. לא שזה נעים לקבל חזיז על המונית, אבל לחייך אתה יכול לחייך, גם בחזיז. למה? כי זה ברור שההתנהלות שלהם, של הערבים עושה דברם של האמריקאים, זה ברור שזה חלק ממה שאומר תומר דבורה לפני למעלה מ-400 שנה. פירוש שלו על הזוהר, שנקרא אור יקר, זה לא שאני גאון גדול, אני לא יודע זוהר ולא יודע תומר דבורה, ולא אור יקר, זה מופיע בספר התקופה הגדולה של הרב מנחם מנדל קשר, זכר צדיק לברכה, שהיה ראש סיבת שפת אמת עד שכתב את הספר הזה, כספר גדול על הלכות גאולה, שם בעמוד ע"א מופיע הפסקה הזאת, דברים מדהימים. והרב קשה כתב את הספר שלו לפני עשרות שנים. אומר התומר דבורה, באמצע הגאולה יעשה הקדוש ברוך הוא שלבבם של אומות העולם יהפך מלאהוב אותנו לשנוא אותנו. ממש באמת השנה להגיד השתה עבדה. עוד לא יצאנו לחירות מלאה. הפרטיות שלי עוד נגועה בגאווה, עוד נגועה באנוכיות, עוד נגועה בעכשוויות. אז קודם כל, השתה עבדה. אדם יכול לרצות ולהיות צמא לצאת לחירות. שנית, לא ברור לנו היחס לאמריקאים ולאירופאים. מי אדון ומי עבד? זה לא ברור. הייתי אתמול תמונה באחת הנסיעות, ממש כל כך החייתה אותי. הם הצליחו בעיתון ליצור שתי תמונות אחת מול השנייה. בתמונה אחת, הנשיא הריק של העם הריק, עם דגל המדינה שלו, אובמה, עושה את התנועה, תנועת יד כזאת, כמו מצביע על משהו. ומולו תמונה של ראש ממשלתנו, יאריך השם ימיו, בהצלחה בעמידתו זקוף קומה לאומית, וגם הוא עם דגל המדינה שלו, מדינת ישראל, וגם הוא באותה תנועת יד, זה ממש נראה כמו, או נגיד את המילה האהובה לדורנו כאילו, אחד מול השני. זה ההצלחה של התקשורת, זה לפעמים ליצור תמונות שאינם. ואני כמעט בטוח בתמימות שלי שהם דיברו אחד עם השני, שני הדגלים, שני אנשים, קרב. זה נכון, זה קרב. אלא מה, הוא לא קיבל הסכמה בערוץ אחד. בסדר, כך יומיים. אבל צריך להיות ברור בנפש, אנחנו בעזרת
השם בדרך לבנות בית המקדש השלישי. זה לא ייקח יום. זה דורש מאיתנו להתנקות בליל הסדר מכל אבק של שנאת חינם. תחשבו על הניקיונות לפני פסח, כמה כולנו משקיעים על כל דרגותינו ותפקידנו וסוגי הנפש שלנו, בלי להיכנס לפרטים, וכמה אפשר לסייע בזה, על אחת כמה וכמה, בניקוי גאווה. וישתה עבדי בניקוי הרפיונות. להיות עם השמח בחלקו ועצמאי. לא סתם אנחנו אומרים בברכה של ההגדה, על גאולתנו ועל פדות נפשנו. מאוד מאוד משמעותי לא להיות עבדים של מישהו. ולרצות ולהתאמץ ולהשתדל. שמול שנאת אומות העולם, אנחנו לא נחזיר בשנאה מול שנאה, אנחנו מרחמים עליהם. שכדי למלא את תפקידם האלוקי, הם צריכים לסנוע. אבל אנחנו לא צריכים להיות כמוהם. הצמאון שלנו לבניית בית המקדש, כלומר, לתהליך של החיבור בין החירות הכללית והפרטית, אל מה שיצמח ממנו, בניית בית המקדש, הכוונה שלנו היא לטובת כל אומות העולם. כמו שהיה אומר רבנו הרב צבי יהודה, שליל הסדר היה יום לידתו, שהמחשבה הלאומית הישראלית היא לא אגואיסטית, היא לא כוחנית, היא לא לאומנית. אל יטוב בנו אוהבי ישראל, אם יש מלחמה, נלחם בה בלי כחל ובלי סרק. ולא נהיה יפה נפש שפוגעים בעצמנו. אבל איננו צמאי דם. צמאי הליכה בדרכו של אברהם אבינו, הבונה עם שרה אמנו את סגולת ישראל בהופעתה בפועל, והוא רחב, רחבות הלב שלו, אב המון גוי. ולהיות כאלה שבאמת רצונם בבניית בית המקדש מתוך אותה חירות של ליל הסדר, היא אף על פי שאומות העולם מתנהגות כלפינו כמו שהן מתנהגות, אנחנו לא יורדים לרמה שלהם. מתחזקים, מתחדשים, זקופי קומה, מתפללים לשנה הבאה בירושלים הבנויה. כי ירושלים נבנית בשלבים. היא בהתחלה רחובות, בתים, בהמשך גשר מטרים, רכבת קלה. הכל בהדרגה. באמצע יש פקקים, אבק, קשיי נסיעה וקשיי פרנסה. זה הגאולה. כי יש עוד שכבות בירושלים שנגאלות. והאיסורים הם לפי השכבות הנגאלות. התחלה הרחובות והכבישים והבתים, ואחר כך התיקון החברתי והמוסרי, ואחר כך התיקון הרוחני. המושג ירושלים הבנויה כולל את כל השכבות. הווה אומר, גם את השכבות שאנחנו לא יודעים מה צריך לתקן בהן. וזה שהקדוש ברוך הוא מתעכב לפי חשבוננו, זה לא נכון. כי אף פעם הוא לא מאחר. לפי נבואת חבקוק. לפי חשבוננו הוא מתמהמה. גם באיסורים וגם בזמן. אבל לפי המלאך האלוקי הוא לא מאחר. מה נשאר לנו? לחכות. ולחכות בשפה העברית, אומר היה ישוע בן נון לחבר שנכנסו לארץ, תקנה. אחת התקנות בענייני ממונות ויחסי שכנים, מחכים בימה של טבריה. למה אי אפשר לחכות בירושלים? אפשר. מה זה לחכות בעברית, מקראית? לדוג. הייתם פעם דייג או הייתם דייגים? אין פעולה שצריכה יותר סבלנות מזאת, מצד אחד. אבל אם בן אדם יעמוד ליד הים, ויהיה ככה מחובק ידיים, ויחכה. כדרך הביטוי לחכות בשפה המודרנית, השטחית, לא יקרה כלום. אם אנשים במצרים היו נותנות דרשה על הצורך ללדת, לא היה קורה כלום. תלכו לשאוב מים. תלכו לשדה. לחכות זה לעשות המקסימום, לא המינימום.
אבל יש הבדל אם אתה עושה ואתה קצר רוח, או אתה עושה ויש לך סבלנות ויישוב הדעת ויישוב הנפש. זה הבדל גדול. אז כשהדבר הוא מתמאמר לפי חשבוננו, והוא לא מאחר לפי החשבון האלוקי, אז נשאר לנו לפעול בכל העוצמה, בכל הענווה, בכל החירות הפנימית. וזאת התשובה לבן החכם. ויראו אותנו המצרים ויעננו. וזה יצר בנו את הכוח להיות עם. 600 אלף הופיעו בבסיס המינימלי של המושג הציבורי של ישראל, כתוצאה מהעינוי. ומה מגמת הגאולה? למה נוצר בנו אותו חצי של נשמה שלנו, של העם? כי הוא הולך להתחבר כאיש ואישה עם החצי השני, עם ארץ ישראל. ולכן אנחנו אולי קוראים בפסח חג ראשון, בהפטרה, את יהושע בן נון. האומר, בעצם, כשאנחנו נעשה לפי פרק ה' ביהושע ברית מילה, ביום הזה יסיר השם את חרפת מצרים מעלינו. ומפרשים בים של פירושים, מה זה חרפת מצרים? האם זה שלא עשינו ברית מילה עד עכשיו? רק בכניסה לארץ. או האם שלא עשינו פסח עד שלא נכנסנו לארץ, כי אין פסח בלי ארץ ישראל. בסדר, פעם אחת אחרי יציאת מצרים, אבל מאז למעלה מ-38 שנים לא עשינו, רק בארץ ישראל. או להסיר את חרפת מצרים, אומר הברבנל, שנפסיק להיות עבדים. ארץ ישראל עושה אותנו עם חופשי בארצנו. זה הפטרה נפלאה. בפני קוצר הזמן, חשבתי גם לברר את מושג החירות מול יהושע כף דלת. את זה נעשה רק בדקה שתיים, כי זה חלק מהאגדה של פסח. בקצת התבוננות הוא לא מובן בכלל. ממש לא מובן בכלל. מפני, אז נציץ בו לרגע, פסקה 2, ביהושע כף ד', מעמד אחרון בחייו של יהושע, אוסף את כל הציבור, את כל שבטי ישראל, ואומר להם, זה הפסוק שאנחנו אומרים בהגדה, כה אמר השם אלוקי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבין אברהם אבין אחור, ויעבדו אלוהים אחרים. אם כתוב אלוהים אחרים, אז מי זה אבותיכם? תרח. לא ביטוי פשוט. ויקח את אביכם את עבר אברהם מעבר הנהר, והלך אותו בכל ארץ כנען, וארבה את זרעו, ויתן לו את יצחק. ויתן יצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לעשיו את הר סיר לרשת אותו, ויעקב בניו ידעו מצרים. בא ישלח את משה ואת אהרון, ואת המופתים, והוצאתי את אבותיכם, וצעקת אבותינו ערב קריאת ים סוף, וקראתי את הים, ואביא אתכם אל ארץ האמורים, פסוק ח', והצלה ממואב, והצלה מבלעם, ופסוק י' י' ב', אשלח לפניכם את הצירעה ותגרש אותם מפניכם, והדרך הארץ אשר לא יגעת בה, הכל. מסקנה, פסוק י' ואתה יראו את השם ועבדו אותו בתמים ובאמת, והסירו את אלוהים אשר עבדו אבותיכם בעבר הנהר. מה? זה החידוש שלך, שלא לעבוד עבודה זרה? עכשיו תראו את ההמשך. ועבדו את השם. ואם רע בעיניכם לעבוד את השם, בחרו לכם היום את מי תעבונו. אם את אלוהים אשר עבדו אבותיכם אשר בעבר הנהר, מי זה? תרח. ואם את אלוהי האמורי אשר אתם יושבים בארצם ואנוכי ובתי לעבוד את השם, זה לא מובן. מה אתה אומר? אתה אומר, אם רע בעינינו לעבוד את השם, אז תעבדו עבודה זרה. עכשיו, זה לא משנה לי אם תעבדו עבודה זרה של תרח או של האמורי, זה לא הגיוני להגיד את זה. זה שניהם עבודה זרה. תגיד, או לעבוד את השם או עבודה זרה. בשביל מה הפילוח הזה בחרו לכם את האמורי או את תרח? אחר כך עם ישראל עונה לו, חלילה, מה אתה אומר לנו? אתה אומר לנו לעבוד עבודה זרה, לא מוכן לי בשום באופן. את השם אנחנו רוצים לעבוד.
אנחנו לא עזבים אותו. כי השם אלוקנו מעלה אותנו מארץ מצרים, בית עבדי, ועושה לנו טעותות, אנחנו נעבוד את השם, כי הוא אלוקנו. מה היה צריך לעשות יהושע בפסוק י"ט? למחוא כפיים. להגיד להם, סוף סוף הבנתם, אני ממש מתגאה בכם. והיום יהושע אל העם, לא תוכלו לעבוד את השם. מה פירוש? אנחנו אומרים לך, אנחנו רוצים אותה, אומר, אפשר, זה ככה מנהיג מדבר עם הציבור. כי אלוהים קדושים הוא אל כנו, הוא לישראל פי שלם אחד לכם, תעזבו את השם, הוא מראה לכם. פסוק א', ויאמר העם אל יהושע, לא, כי את השם נעבוד. ואז הוא אומר להם, עדים אתם בכם. אפשר להבין את הפסוקים האלה. אומר השלה הקדוש, הפירוש שלו, על מסכת פסחים. טעינו כשחשבנו שאבותיכם זה תרח. אבותיכם זה אברהם אבינו. אני מציע לקרוא את הפסוקים האלה עם הרבה יישוב הדעת. אני אומר שוב, זה לא חייב להיות בחלק הראשון של ההגדה, יכול להיות שזה מעכב אנשים אחרים, אבל אחרי זה מחצות כל הלילה לפנינו. איך יכול להיות שאברהם אבינו עבד אלוהים אחרים? מפני שעבודת השם בחוץ לארץ, לפי חז"ל, היא כמו עבודה זרה. לא כמו עבודת אלילים, אבל כמו עבודה זרה. היא זרה לעבודת השם. למה? כי בחוץ לארץ, גם במקומות שנדמה שיש שם חוויות רוחניות, עבודת אלוקים היא דרך מסכים. אין הופעת שכינה בחוץ לארץ. זאת אומרת, הדמיון שלנו הוא כשאני מוחא כפיים, אני ממליך את השם עליי. זה גם מובן הבל ורעות רוח. אם אני מסתפק בזה. אם זה בא לעודד אותי, בסדר. אבל אם זה חזות הכל, בוודאי שזה כלום. אני ממליך את הקדוש ברוך הוא צריך שקודם כל יתגלה. אז לקלוט אותו. והוא מוסתר. אדם שעובד את אלוקים בחוץ לארץ, משרת את שרי האומות. כי אלוקים הפקיד בידם את ברכת העולם בחוץ לארץ. זה לשרת את הגויים. זה ממש כמו לנסוע היום לטורקיה המבזה אותנו ולעשות שם נופש. זה ממש אותו דבר. וכיוון שאני מוכן הרי לרמוס את חברי כי יש מכירת בגדים של שוודים, בקרקס עזריאלי, אז באמת, זה גם כתוב קוף עזריאלי, אז לא ידעתי מה זה. אדמתי, זה קרקס. אדם מוכן לרמוס את חברו בשביל בגד. של מי? של שוודיה המבזה אותנו. המוציאה קלוננו לאור. טיפה של כבוד עצמי, אין לי. מותג. שמעתי מישהי מדברת ברדיו, מסבירה. מה קורה לה בנפש כשהיא קונה? מותג. אמרתי, לאן יכול להגיע השיעבוד בדור הזה? לאן יכולה להירמס הפרטיות מרוב חירות, כשהחירות היא חיצונית? חוץ לארץ, אנחנו משרתים את הכוחות הגויים. השם יתגלה בנסתר. זה נקרא אלוהים אחרים. זה לעבוד את השם בדרך העקיפה, ולא הישר. בארץ ישראל, יש גילוי שכינה, עובדים את יוד קי וו קי. לא כי הוא אלוקנו, לא כי הוא עשה לנו את הניסים, עובדים אותו לשמה, מצד עצם האמת שנמצאת בנשמה שלנו, שהגענו לחירות, וזרקנו את הניפוח של החמץ, את הקליפות, ומזדהה הנשמה שלנו עם המקור שלה. זה בארץ ישראל. אז הוא אומר להם יהושע, אני לוקח את אבותיכם ומעביר אותם לארץ ישראל. מעבודת אלוהים אחרים, כלומר עבודה עקיפה, לעבודה סביב י' כ' ו' כ'. עכשיו הגענו לארץ. אומר להם יהושע לפני מותו, יש לכם שתי אפשרויות. אם אתם רוצים לעבוד את השם כי הוא השם, י' כ' ו' כ', תדעו לכם, לפעמים יש איסורים.
השלה הקדוש אומר בפרשת לך לך, דבר נורא. הדור שלנו מתכחש לו, לא בזדון. כי אני עבד לתנאים החיצוניים שלי. תכונת הנפש הישראלית, אומר השלה, צריכה להיות לך לך. אתה לא מחפש שלווה, אתה מחפש משימות. וצדקו, אומר השלה, המרגלים, שאמרו שזאת ארץ אוכלת יושביה. את אלה שמחפשים לשבת בשלווה, הארץ הזאת אוכלת. השם אלוקנו, אומר להם יהושע, לפעמים הוא אל קנה, לא בהי, באלף. על מה לא תמיד אנחנו יודעים. והיא שיעמדה לבותינו ולנו, איזה ניגון. אתה לא יכול לא לשיר אותו. מה עמד לבותינו ולנו? תחשוב על המילים. הרי מה הכי חשוב? הקדוש ברוך הוא מוציא לנו מידם, תכלס. השורה האחרונה הרי כל כך אהובה בדור שלנו. מבחן התוצאה כל כך אהוב בדור שלנו. דבר ישר, משם מה אתה מסתובב? לא אחד בלבד אמן הנחיותינו, בכל דבר דבר מנה הנחיותינו. הקדוש ברוך הוא מוציא לנו מידם. רגע, מה זה והיא שעמדה? הפסוקים. מה כתוב בפסוקים? בראשית את וו כתוב רק... ואחרי כן יצאו בחוש גדול? לא, כתוב גרי יזרחה בארץ לא להם, עבדו מינו אותם עמד שנה. אומר הנציב, והיא שעמדה לאותנו ולנו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו. שאחרי שיש היטלר יש בריטניה, ואחרי שיש בריטניה יש אמריקה. ואז נדע לבנות בית המקדש, נדע לבנות ירושלים. איך נדע לבנות? הרי עד היום הזה, כולל היום הזה, כשהערבים מתגעשים כי פוגעים במקום, מבחינתם הם אומרים את זה. הכי חשוב בעולם, עוד לא כל היהודים הבינו שזה המקום הכי חשוב בעולם. לפי מה הם קובעים את המושג מרכז? לפי בורסה? לפי חל התרבות? לפי בית ידיעות אחרונות? לפי אולפני ערוץ אחד או שתיים? מה הערבים מבינים בהר הבית? בתת מודע, הרשעה מבינה הרבה לפני ישראל. מה הולך להתרחש? ועם ישראל קורא בשיר השירים, אני תרגנתי, אני יש לי בגדים אחרים, מחר, אחרי החגים, העיתוי לא מתאים. למה פגענו בכבוד הסגן הנשיא הריק של העם הריק? ואם היינו מחליטים יומיים אחרי זה, זה לא היה פוגע בו? תגידו, לאן יכול להגיע האיוולת הזאת? או שאתה בירושלים ובונה בה כי אתה ריבון על ירושלים, או לא. לא, כשהוא היה פה אתה פגעת בו. היום, מה זה היה פה ולא היה פה? יש אינטרנט, יש, אני לא יודע את כל השמות וכל הטכנולוגיות, אבל אפשר לדעת מיד מה החלטת ומה לא החלטת. מה הסיבון העצמי הזה? אלא מה, או שאנחנו רועדים מאמריקה, או שאנחנו מתחילים להבין שהיא הולכת לאבד את היותה מעצמה מספר אחד. אי אפשר יהיה לבנות בית המקדש אם הם יהיו מעצמה מספר אחד. כי אי אפשר יהיה לקיים, לעלות להר השם וללמוד מאורחתיו, כי נצטרך ללכת לקפיטול או אני יודע לאן. איזה שינוי שחייב להיות. אני לא אומר תוך יומיים, אולי תוך שלושה, אבל הוא חייב להיות. אז ואיש שעמד על אבותינו ולנו אומר הנציב, כל דור ודור. יש אחד שעומד, או שניים, או עושים ביניהם קואליציה, לחלותנו, ואז אנחנו מתגברים ונבנים. ולא נוכל להגיד, אם השם תיתן לנו פתק, מהשמיים, אנחנו איתך, עזוב את האיסורים. חבר'ה, זה נוסה באהבה. אנחנו כן מבקשים שנוכל לעמוד בכל המשימות. אומר להם יהושע בן נון, עכשיו שנכנסו לארץ, אפשר לעבוד את יודקי ובקי. לא כי. אם זה קשה בעיניכם, מבחינתי זה כמו לעבוד אלוהים אחרי. אין שום הבדל אם אתה משתחווה לפסל או אתה עובד בחוץ לארץ. לעומת הגודל האלוקי בארץ ישראל, כמובן שאם יש ברירה כשאתה בחוץ לארץ, האם לעבוד אלילים או לעבוד אלוהים אחרים במובן של לעבוד את העקיף, הציר העקיף של הנהגה אלוקית בגילוי השכינה, ברור שלא נמליץ לעבוד אלילים. אבל בארץ ישראל יש אפשרות שלישית. הרי הגמרא עומד בכתובות בקופיד א', אדם גר בחוץ הארץ דומה כמי שאין לו אלו. אדם גר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו. הרי המילה הזאת מאוד חשובה בדור הזה, כאילו.
אז מה לומר? אומר אחד המפרשים בעל הפלאה. אז מי שחי בחוץ לארץ עדיף. למה? הוא דומה כמי שאין לו. אז מה הוא? יש לו. ומי שבארץ ישראל דומה כמי שיש לו. אז מה באמת? אין לו. אז מי שגר בחוץ לארץ עדיף. אומר בעל הפלאה, רגע, זה לא על אותו אדם. בחוץ לארץ מדובר על אדם, איך נגיד, דתי. בסדר? שומר מצוות. אי אפשר להגיד, אין לו אלו. אבל דומה כמי שאין לו. כי הוא רחוק, הוא חסום. אין גילוי שכינה בפועל. אז הוא דומה כמי שאין לו. ואם אני חי בארץ ישראל, ואיני שומר מצוות, אז בפועל ממש אי אפשר להגיד שאני קשור לאלוקים, כי אני מתכחש לזה. אבל בנשמה, אני ממש קרוב. דומה כמי שיש לו. בעל הפלאה לא מוסיף, אבל זו תוספת מאוד טבעית מכוחו. זה ברור שאם ימיצו לאדם להיות או שומר מצוות בחוץ לארץ, או לא שומר מצוות בארץ ישראל, ברור מה הוא צריך לבחור. להיות שומר מצוות בארץ ישראל. זה פשוט. כלומר, עכשיו יהושע בן נון אומר, עלינו קומה, עלינו מדרגה. הרי כמו ששנאה עולה, אינתיפאדה אחת, שתיים, שלוש, גם ברוחניות זה ככה. זה עולה קומה. אומרים לו עם ישראל, אנחנו נעזוב את השם, מה פתאום? אנחנו נעבוד את השם, כי הוא גואלנו, מחוקקנו, שופטנו, עוזר לנו, מסייע לנו. הוא אומר להם יהושע, לא תוכלו לעבוד את השם. למה? כי לפעמים הוא אלקנה. אתם מחפשים אלוקים כספומט, שיספק לכם חוויות רוחניות. אתם לא מחפשים משימות. אתם לא מחפשים גאולה, אתם מחפשים פרטיות. אז זה ישבור אתכם. ירסק אתכם כסגנון דורנו. ואז הם מבינים. והם אומרים לו, כי את השם נעבוד. י' כ' ו' כ'. אין כי. ואז הוא אומר להם, עדים אתם בכם. זה לא רק ערב הכניסה לארץ. זה גם אחרי שחזרנו 2000 שנה, בדיוק יהושע בן נון עומד לנגד עינינו. אותו יהושע שהקדוש ברוך הוא אומר לו, בתוך הימים האלה בניסן, לפי הירושלמי זה 10 בניסן, ולפי הבבלי זה י' א' בניסן, מתי הם מלו כהכנה לכניסה לארץ ישראל ולקורבן פסח? זה בעצם אותו יהושע בן נון שאומר להם בסוף חייו, חברים יקרים, בואו נבין את גודל המהלך. ונשאף ונהיה צמאים לקחת בו חלק. לא נהיה צמאים שהוא יתקצר, שהוא יותר קל. נהיה צמאים להתמלא כוחות. ליל הסדר זה מילוי כוחות. לשנה שלמה. וכנראה אנחנו צריכים להתמלא כוחות של חירות, חירות גדולה וטהורה. אחווה גדולה. כי חלק מהסך הדעת גורם לי לפעמים שאני חושב שאם אני אתווכח ולחם באח שלי, אני מגלה את האמת. ואויבינו אומרים לנו בכל מיני דרכים, חברים יקרים, תהיו אחים אחד עם השני. ולא אחד נגד השני. ונצטרך כוחות גדולים בנפש להיות לא אנשים דתיים ולא אנשים תורניים וכל הקטלוגים האלה, אלא אנשי אמונה. להיות קשורים בטבעיות שלנו לאלוקים. נספוג הרבה כוחות ללחם בגאווה, ללחם בחמץ, לשאוב הרבה כוחות מהמצע, מימי המועד, לעזור כמה שיותר, כל אחד לפי דרכו, בבית, או אצל השכנים, או אצל זקנים, זה לא משנה איפה, כדי להגיע יומיים לפני החג, להפסיק את כל העבודות. ולצאת לטבע, לאביב. חצי יום, יום, יום וחצי, להיכנס לליל הסדר מלאי רעננות, לא עייפים, ומסתערים על ההגדה, על מנהגיה, על מנהגי העדה של כל אחד ואחד, על מנהגי המשפחה, עם המון סבלנות במשפחה, המון עין טובה, הרבה עזרה לפני, והרבה חיבוב בתוך ליל הסדר. ומכוח החלק הראשון של הלילה, גם החלק השני, עד שחוטפת שינה. סדר גודל, 4, 5, 6, משהו כזה, חותמים את הלילה, מתפללים,
אלה ותיקים בזמן הזה, ואלה ותיקים בזמן הזה, וכל אחד לפי עניינו וציפייתו, ואולי כבר ייבנה בית המקדש. ואולי יהיו גם משימות בדרך לבנייתו. וגם על זה אפשר להגיד אמן. חג שמח. אמנם, לפי חזותי הייתי צריך כמובן להגיד חג כשר ושמח. אבל א', אני לא נוהג להתערב במטבחים של הזולת. ודבר שני, כשר לפי חז"ל, מדרש ספרי, דברים ט"ז, מדרש מכילתא, שמות י"ב, על פי פסוק בתהילים ס"ח, אלוקים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, כשר זה חודש אביב. למה? כי הוא כשר ליציאה. זאת אומרת, מתאים לצאת לחירות בחודש האביב. אז בן אדם, תדעו לכם, בן אדם מברך בן אדם, חג כשר ושמח, הוא אומר לו, חג אביב שמח. אז חג אביב שמח.